טוב. טוב. ובכן, בפרקים הקודמים, לאחר שנתקלנו במלאך המשוגע, המטורף, והצלחנו, אמרנו לו, חכי רגע. ונכנסנו לאחוזה של האבורוס, הכנו את עצמנו לקרב אחרי ליל מנוחה, ויצאנו משם עם שני מלאכים מזומנים, כל מיני לחשי חיזוק עלינו, כדי למצוא את עצמנו נמצאים בקומה הראשונה של המבוך, שכתוב בקוויקסילבר על קיר בצורה מאוד מאוד גסה, פחדנים. וכן, ועכשיו אנחנו כאן. טוב, אז אנחנו עולים רגע לעיר, עושים מחנות. שור, כתבנו מה אנחנו רוצים לעשות. מה אנחנו רוצים לעשות? כן, מה אתם רוצים לעשות? לקנות עוד קערות של... קודם כל לקנות עוד פאודר דיימונד, אני מניח, זה תמיד טוב. למרות שיש לנו לא מעט, אפשר לחדש את המלאי. בוא נניח שהמסע הבא שלנו זה מסע עד הסוף. אוקיי, ואנחנו עדיין נרצה את הדיימונד דאסט, אני מניח. כן. אז כן, יש לי 18 דיימונד דאסט, אז תחליטו כמה אנחנו רוצים להשקיע כדי להשיג עוד דיימונד דאסט בשווי... מה זה? בוא נקנה עוד 7. בסדר גמור, בשווי 1,000 כל אחד, כן. סבבה, אני אוריד את הכסף. בנוסף... 7,000 אמרנו להוריד? רגע, אני מדבר על 2,000... אני רוצה שיהיה לנו 2,500 דיימונד דאסט. 2,500 דיימונד דאסט? כן. מה? בשווי כאילו אתה מתכוון? כן. אוקיי, אתה רוצה עוד... אוקיי, אתה רוצה שנוסיף עוד 1,500 למה שיש לנו כרגע? יאב, יש לנו... אמרת שיש לנו 18. אה, נכון, כן, יש לנו כרגע 18, אז 25, כן, עוד 7. בעצם. עוד 700, סבבה. 700 גולד. אחלה. זה אחד, מה עוד רצינו? רגע, איך 700? 7,000? לא, זה 100. 1,000... אז... אוקיי, אז כן, יש לי 0-1 מיותר. שווי 100. 100, אוקיי. דיימונד דאסט בשווי 100 גולד, לא עולה 1,000 גולד. רגע. לא, היה כתוב לי שיש לי 18 דיימונד דאסט, שכל דיימונד דאסט שווה 1,000, אוקיי? אז כנראה שזה היה טעות, וזה אמור להיות שווה 100. כן, שווה 1,000 זה נשמע לי לא הגיוני. זה כן, זה היה טעות. אתה כנראה רוצה את זה באמת בפקטים של 100, כי הרבה דברים עובדים בכפולות של 100, והשימוש הכי נמוך לזה זה גרייט רסטוריישן. כן, היה שם כנראה איזה 0 מיותר. אוקיי, אז אנחנו רוצים לחדש דיימונד דאסט. ג'ם קרסטד בול בשווי 1,000. אוקיי. אז תחליטו כמה כאלה אנחנו רוצים, כרגע יש לי 2 דוס. בוא נניח שיש לנו עכשיו את המלאך, יש לנו עוד בחור ויש לנו את אליסטר, נכון? בוא ניקח עוד 2 ליתר ביטחון. רציתי באמת להגיד משהו בקשר למה שקרה במפגש הקודם, זה ש... לא ניסיתי להיות ספציפית אנטי, לא ניסיתי סתם להרוס לכם, אבל המסר צריך להיות you cheese the encounter, it will cheese you the hell out. אוקיי, הכל טוב. אין בעיה, אנחנו תכננו לברוח, הוא לא נתן לנו, אז היינו צריכים לעשות כלים פחות נעימים כדי לעשות את זה. ואז הוא עזר לנו לברוח ב... כן, הוא בעצמו הבריח, עזר לנו לברוח, הוא מאוד נחמד. כן. מאוד נחמד מצידו. טוב, אז בוא נגיד 4, כדי שיהיה לנו מספיק לכל אינקאונטר. כן, כן, אז הורדתי את הכסף לעוד 2 כבר. מדהים. אוקיי, תכשיטים בשביל לזמן מלאכים, זה מניח בשבילך. אוקיי, אז רגע, אז להוסיף כבר את מה שהורדנו? כן. מה שאמרת, לדיימונד דאסט להפוך ל-25 ואת הבולס ואת הקערות שלך להפוך ל-4, בדיוק. יש לך דברים שאתה צריך בשביל... דיימונד דאסט 25. שאלה רגע, יש לך קסמים שאתה צריך להם קומפוננטס שאנחנו כבר יכולים לקנות עכשיו, קסמים לרמות גבוהות יותר או זה? משהו שהסתכלת עליו?
ברמה עקרונית לא ממש, יש לי טרוסינג אם אני רוצה להכין את זה, שזה דורש משחות שעולות הרבה מאוד כסף, אבל לא צריך כי אני כבר מזמן את הפלאר. יש לי 8 פעמים שאפשר אני יכול להכין את זה. זהו, וגם לי יש את הפלנר אליי שאני מזמן, או את הקונג'ר סלסטיאל, מה שזה לא יהיה, שגם לא יש כבר את הטרוסייט, אז לא באמת צריך. לא, אין לי משהו. אז אוקיי, אז צריך לקחת, לקנות תכשיטים בשביל לזמן את המלאכים, את המלאך, כי אנחנו אומרים שצריך לשלם בתכשיטים? בתכשיטים? למה לא פשוט בגולד? הוא לא, הוא אומר כאילו בדברים שמישהו מכין, כאילו, אתה צריך בתוצרים. כן, אני יודע, אנחנו רוצים לשלם למלאך של מורדים במשהו שמישהו מכין. הבנתי, אוקיי, אז בוא נקנה תכשיטים. אתה יכול תכשיטים, אתה יכול שריונות, נשקים, מה ש... בוא נקנה את הדבר, אני חושב על תכשיטים, זה הדבר הכי קל לסחוב ושווה הכי הרבה. כן, תכשיטים, it's the dam. אז יאללה, שווי של כמה תכשיטים אנחנו רוצים. כמה עולה דקה למלאך הזה? 1,000 גולד? אני כן. נגיד 2,000? 2,000? אני חשבתי אולי... יש לנו הרבה כסף, אני חשבתי אולי קצת... לשירות שנמדד בדקות הוא לוקח 100 פז לדקה. 100 לדקה? אם אתם רוצים שירות של שעות, אז זה 1,000 לשעה. סבבה, אוקיי, אז אנחנו צריכים 1,000 בערך. אני לא צריך הרבה, אנחנו לוקחים אותם לקרבות ולקרבות בערך. אתה לא הולך עם הכסף הזה לקבר, אברוס. אני לא הולך עם הכסף הזה לקבר, אני הולך, אנחנו... למה אתה רוצה להשקיע 20,000? תקשיב, אני רוצה לפרוח את הדלת הזאת, אני אהיה קרינג'י רצח. אוקיי? אני אגיד לך למה. אז תסיק לי 9 level spell נוסף. אני אגיד לך למה אני רוצה, אין לנו... קודם כל, אתה חולם שאנחנו נשיג מספיק כסף בשביל עוד 9 level spell, זה לא יקרה, אנחנו נצטרך לעשות את זה בדרך אחרת. אנחנו נאמין בנו. טוב. ערן? כן. מה availability של שיקויים? אם לדוגמה, אנחנו רוצים לקנות קצת פושן ספילינג ורנביליטי. האמת שאנחנו צריכים פושן אפילינג, כן. ואם ורנביליטי? זה תלוי באמת בשיקוי. אוקיי. בוא נקנה כמה פושנים. אין לנו בכלל פושנים, אני חושב. כן, בוא נקנה פושנים לעצמנו. Invulnerability שמת תחת BU. יש פושן of Invulnerability? כן. כן, זה מביא לך רזיסטנס לעול. יא, איפה שמתי את זה? זה מגניב. שורה 513. רגע, יש לי קישור לזה פה, אבל... שופינג אפיסוד! If you insist. לא אנחנו שלחנו את עצמנו למעלה. נכון, לא אנחנו שלחנו את עצמנו למעלה, הוא שלח אותנו לשופינג אפיסוד. הוא שלח אתכם לעזאזל. אוקיי, חבר'ה, אני אספר לכם סוד לצופים שלנו. אני אספר לכם סוד, ערן ביקש שנעשה שופינג אפיסוד. אהה. אתם יודעים שהיינו יכולים פשוט לרוץ לשער שנכנס לחדר שלו ולחסל את השדים ולהילחם בו שוב? אנחנו יודעים איזה שער זה? צריך לבדוק. כן, אתה יודע, זה השער עם השדים שרגנר דפק במכה עם הפטיש ואז הרגנו את השדים. אנחנו צריכים להילחם בשדים כדי לפתוח אותו, לא? נכון. זה לא שאת שווה. אבל בנישמנט עבד. נתחיל מזה שאתם נמצאים שם בבוקר, אתם יוצאים מהזה שלכם, כל מה שהתפוקה שלו הייתה דקה, פג, בסוף הדקה, הירוס פיס נשאר אם אתם רוצים אותה למשהו. אוקיי, נגיד. והמלאך נשאר לשעה, אז הוא יצטרף להם לשופינג, כי אין לו משהו יותר טוב לעשות כרגע. זהו, אז תבטלו את כל הדברים אחרים, אני לא יודע על מה רגנר מתרכז. אני חושב שעל הסאמן סלסטיה, אני אגיד לך בדיוק. כן, הסאמן סלסטיה. אוקיי. כן. ואתם עומדים בתחתית של המיין שפט של המבוך, האנשים שהיו לידכם כבר איבדו בכם עניין והמשיכו חזרה לעניינם. אוקיי, אני לוקח את המטטה, למישהו כאן עוד יש מטטה, לאברוס, לא? כן. טוב, שיר, את באה? ואנחנו עפים למעלה פשוט, לא צריך את הדלי הזה. אתם עפים סטרייט אפ ו... כי אתם רגילים לזה, זאת אומרת, מה שאתם יודעים זה פשוט איזה 100 ומשהו פיט סטרייט אפ, אבל מהר מאוד אתם שמים לב שהקיר
אחד הקירות פשוט מתקרב אליכם ככל שאתם מגביהים. אוקיי. אנחנו... רגע, אז נמשיך כאילו עד שנגיע... אנחנו אמורים להסתכל למעלה ולראות את הפתח, לא? מתישהו כן. אז אנחנו נמשיך להתקדם בכיוון. אז אתם קצת מוזר, אבל אתם ממשיכים בכיוון היותר נכון של ה... או, ואני אשאל את סוריאל, סוריאל, אתה רואה משהו? What do your celestial eyes see? הבור גדול. אוקיי, הקיר מתנהג קצת מוזר, אבל אתה רואה משהו? לא יודע, קיר. אוקיי, טוב. לבסוף אתם יוצאים מהפתח של ה... יונינג פורטל, והמחזה שאתם רואים לפניכם הוא אכן קצת מוזר. דבר ראשון, עכשיו בוקר, זאת אומרת אנשים בדיוק, אנשים שסיימו משמרת לילה הולכים הביתה, אנשים שבדיוק הולכים לעבודה אולי עוברים פה לקריך בוקר, אבל כמות האנשים פה בהחלט נמוכה מהרגיל, אולי יש 50 תפוסה. וכשאתם קולטים את המלצרים הולכים פה, וגם אנשים שקמים ומתיישבים, אתם שמים לב שכל היונינג פורטל הוא בזווית של איזה 30 מעלות לכיוון הדלת. ורואים את המלצרים כבר נראה שהתרגלו לזה, הם קצת הולכים בשיפוע, הם נזהרים. הרצפה עצמה נראית מלוכלכת, די מטונפת. משתדלים לשמור על השולחנות נקיים, וזה לא שיפוע שהוא, זה לא שיפוע שהוא נורא לא רציני, הוא פשוט נורא רציני, הוא פשוט לא נוח וצריך להשקיע מאמץ כדי ללכת עליו. וככה זה מוזר שאם הייתם מסתכלים על הבר ככה שהוא יהיה בדיוק האופק של המראה, אז דורנן עומד ככה, פשוט הוא מנסה להישאר ישר למרות המצב פה. יודן, מה קרה? כן, מה שהוא רואה זה אותנו על המטטים ביחד עם נחש עם כנפיים יוצא מהבור. הוא מסתכל עליכם בסוג של שעמום, של זה אולי כנראה הדבר הכי מעניין שיצא מהבור הזה באיזה שבוע שבועיים, אבל לא... לא הדבר הכי מוזר שהוא ראה בחיים שלו. Fair enough. דורנן, מה קרה פה? ידידי? מה... כמה זמן לא הייתם פה כבר? בין השבועיים? שבועיים. תסתכלו בחוץ. אוקיי. יוצאים החוצה? כשאתם יוצאים החוצה לרחוב, כל הרחוב ככה. זאת אומרת, כשאתם יוצאים לרחוב מהדלת של הפונדק, אז כל הרחוב בזווית. נהיה קצת יותר חלשה, אבל הרחק מכם, וכשאתם עולים קצת למעלה להסתכל, נראה שבאמת משהו כמו חצי מהעיר, החצי הדרומי של העיר, יותר בשיפוע מכיוון ההר, אז לכן נראה כאילו ההר עצמו גבה יותר. אבל זה לא הדבר הכי יוצא דופן פה. הדבר הכי יוצא דופן פה זה שפחות או יותר הכיפה של ההר עולה באש. רגע, מה, זה נראה כמו... ההר הוא הר געש? לא, הוא לא הר געש. אז איך כלומר, יש גיהנום או אש... קשה לראות, זאת אומרת, אתם יודעים שההר הזה הוא לא הר געש, יש לו בדרך כלל כיפה, אתם אפילו יודעים שיש שם איזשהו נזיר מוזר שחי שם, בדרך כלל. אבל אש של שדים? אש של שריפת יער? או קשה לדעת מהכיוון הזה, אבל זה באמת נראה כאילו לפחות איזה 100 מטר האחרונים של ההר פשוט עולים באש בצורה שקשה לראות את הכיפה. אני אחזור רגע לבר. תגיד לי בבקשה, מה הסיפור עם האש על ההר? זה לא אחריותי כבר. חשבתי אתה יודע אבל מה קרה, מתעניין, שומע שמועות, משהו. אני רק שומר על הבר. טוב, אני חוזר. זה הברמן הכי פחות אכפתי שאי פעם ראיתי. היי, קוראים לי דורנן, נעים להכיר.
שיר, היית... והוא שומע מבעד לדלת אחרי שיצאתי החוצה, איזה שמיע יש לו, מה זה? שיר, היית פעם בכלב המרקד? זה שבאזור הדרומי? כן. אז כן. אתם רוצים רגע שנעוף לאזור של השריפה אם נראה מישהו צריך עזרה? כן. אוקיי. אז מה זה, אני כזה, אז שם, את זוכרת, אם פגשת את הבעלים רונר, it's a good name, אני לא יודע, זרקתי שם. רונר, אוקיי. רונר, it's a good name, for elf, weird. הוא לא אכפתי. דקרו מישהו בפאב שלו. ראיתי עוד מישהו שנדקר מולו, והוא כזה, או, אדם, והמשיך ללכת. זה אדם, לא אכפתי. כן, הייתי בהחלט אומר. בכל מקשיר, אם את רוצה, אני מציע שתצטרפי למטטה של אברוס, אני לא מתכנן לעוף הרבה מעל הקרקע. אני רק משתמש בזה בעיקר בשביל המהירות. ברחוב. אנחנו רוצים לעוף ישר להר, או שאנחנו רוצים לעוף למקור המידע הכי אמין שיש לנו? ברחוב, גם, יש פחות אנשים מהרגיל, במיוחד באזור הזה של העיר. ורוב מה שאתם רואים זה עגלות עמוסות, אנשים, תיקים גדולים, ורובם, ופחות או יותר התנועה הכללית היא על הרחוב הזה לכיוון מזרח. אוקיי. אז אנחנו רוצים ללכת להר או רוצים ללכת למקור המידע שלנו? אני מציע קודם להר, לראות אם מישהו צריך לזה. כן, בוא נבדוק מה קורה בהר. אז בוא נעוף ישר להר, לא? עדיף מאשר לעשות סיבוב ולעלות להר, אלא... כן. כן, לך אתה לשם, אני אצטרף אליכם, ואני מוריד את שיר כדי שעברת יכול לקחת אותו, ואני אף לא מאוד גבוה מעל האדמה, פשוט לכיוון להר. אתה רוצה לשבת בתוך הבור כשאנחנו עפים, וזהו? שם יש לך תמיד אדמה מתחת לרגליים, ומסייב לכל הראש. אני לא צריך את זה, הנה תראי, אני יכול לעשות את זה לבד, ואני פשוט מתחיל לעוף מעל האדמה לכיוון הזה, ועל הדרך אני אחפש לראות אם יש לי איזשהו פלאסק של אלכוהול, ואז אני אומר, שיט, הייתי צריך לקנות בפאב איזה משהו, והוא פשוט עף לכיוון ההר, אבל הוא קפוא כזה, הוא פשוט מחזיק את המטאטה כאילו את החיים שלו תלויים בזה. דונדאי. זה שאני תמיד מחזיק. זה פדרפול. גם אני. You never know. גם על שיר יש פדרפול. When you will fall. חכם, אבל אפשר גם פשוט לקנות פדר טוקן. פדרפול יותר מגניב. כן. אז... אתם לא אפילו עוברים את הטירה כשאתם רואים שני גריפונים רכובים מתחילים, פונים לכם לכיוון יירוט. טוב, אנחנו נמשיך לכיוון שלהם. שליחים של בלק סטאף, גו אווי, ואני מנפנף בטאג שלנו וממשיך. הם באים, בהנחה ואתם לא going top speed, אז... We are going top speed, אנחנו נצטרך להם לשנות בזמן שלך. אז הם ירתים אתכם, פשוט באים לצדכם ומסמנים לכם לעצור. פיין. שיר, תחזיק! טוב. לאן אתם הולכים? להר, רצינו לראות אם אנשים צריכים עזרה, יש שם שריפה. לא, אנשים שצריכים עזרה הם נמצאים למטה. אוקיי. אז מה יש בהר? אף אחד לא מתקרב להר. למה? מה יש שם? זה עדיף פשוט תשאלו את בלק סטאף. טוב, היא נתנה את ההוראה. אוקיי. טוב, אז חוזרים למקור המידע. כן, ומגבוה אתם יכולים לראות שיש... וזה לא קורה לעיתים קרובות, שיש כמה וכמה גריפן ריידרס באוויר, מסתובבים, מפטרלים. ובאמת, גם הם שומרים מרחק מההר. תגיד, נתקלת במשהו? נתקלתם במשהו? שיצא מהדבר הזה? גלגל פרסוויז'ן. בוא נראה. כמה זה דיסי גבוה. קדימה, אבל עושה אותה מאוד קריזמטי. ממש לא. טוב.
רגע, זה לא... פרויז'ן? יש לו אדוונטג' כי יש לו טאג של בלקסטף? תוסיף קופה 4. או, וואי, נייס. שווה להתמקח, חברים. אני לא אומר להתווכח, אבל you always plead your case. אמרנו להתמקח, לא להתמקח. שוב, אני תמיד... האחד ירבה הזה, האחד הזה הוא לא יעשה את כל ההבדל. לא. אז מסתכלים ו... אני לא חושב שמותר לנו לדבר על זה. אוקיי, מובן לגמרי, אתם רק ממלאים הוראות. אנחנו נקבל את המידע עם בלקסטף עצמה. אם אתה כזה אמיתי, אז בסדר. או, סמוך עליי. אני כהן של מורדין, אני לא משקר. ונעוף לכיוון בלקסטף. לא זוכר מתי אני שיקרתי, אבל בסדר. לא יודע, משום מה, תאמין לי, הכהן הזה אפילו כועס עליי כשאני משקרת לשדים כדי לדקור אותם בגב. נכון. אוקיי, קודם כל, אני לא אמרתי שאתם שקרנים, אני רק אמרתי שלי יכולים, יש איזשהו מיימנות אולי נוספת, אתם יודעים. ואני אמרתי שאתה אפילו, שאתה לא משקר כל כך, שאתה כועס עליי כשאני משקרת לשדים. אני מניח שזה flying and talking. Yes, we are flying and talking. כן, טוב, את יודעת, צריך לעמוד בערכים שלנו, גם נגד האויבים הכי גרועים שלנו, בל נהפוך להיות הם. אוקיי, משהו מצחיק אותך, שיר? כן. את רוצה לפרט? לא, זה בסדר. אוקיי. שור. אז אני אקח פשוט מקטרת תוך... לא, אני לא אעשה את זה תוך כדי. זהו, אני קצת רוצה שאתה רואה אם אברוס יהיה כזה... רגנר, מה זה? ויצביע על איפשהו למטה כדי שרגנר יסתכל למטה. היינה בשיחה בני רגמרי, איבד את הריכוז איזשהו באוויר. טוב, אני רוצה את המקטרת. לא, אני לא רוצה את המקטרת. אולי כן צריך להיות קצת היי כדי ל... to fly this high. בדיוק, בדיוק. טוב, אז בואו נגיע ל... בלקסטף, יואו. כבר בדרך למגדל, בעוד השכונות היותר עניות של המרינה, עדיין יש שם יחסית הרבה פעילות, כי אין להם יותר מדי ברירה, נראה שהתנועה בדוקס עצמם דלדלה בקאסל וורד, כמעט ואין כלום, ו... נראה שגם ה-Sea World, איפה שה... נראה שהתלוליות החדשה של Waterdeep נגמרת. רגע, יש להם כאן Sea World? כן, Sea World. זה השכונה היותר High Class. שמעתי שיש גם אטרקציה לתיירים כזאת. אוקיי. אז לא Sea World, Sea World. אז פחות או במרכז העיר יש עדיין תנועה שהייתם מצפים, אבל... הרבה יותר דליל ב-Sea World, ב-North World, ב-Castle World. וגם, יש הרבה, מה שנראה, פשוט אנשים על עגלות ושיירות החוצה מהעיר. Blackstaff Tower עדיין נראה בסדר. אין לו שום נזק שאפשר לראות, אבל החצר שלו, איפה שבדרך כלל אפשר לראות תלמידים מתאמנים או יושבים וקוראים, ריקה. לגמרי. טוב. רגע, אני זוכר את השם של הבחור. Where is the guy? Where is the guy? ממפיס! בוא הנה! ממפר. ממפר? כן. זה רש בסוף? כן. לממפיס? אוקיי. אהבתי את זה. בסדר, אולי הוא חוזק לנו חזרה? לא, זה ממפר. ממפר! ממפר! ממפיס יותר פשוט לצעוק. ממפר, אשמיע הכל! זה גוד, it's a better name. שקלת לשנות? מה אתם עושים? אני לא חושב שהוא בבית. טוב, בוא נצא להיכנס לפני. אפשר לדפוק בדלת פשוט? כן, אתם דופקים בדלת. פום פום פום. אני לוקח את ה... בוטלאקס, פום פום פום. לא עם הצד עם הלהב, הוא מתכוון, ערן. כן, הבנתי. אין שום תשובה. אוקיי.
בוא נפתח את הדלת הזה. אוקיי, כן, פותחים. אתם מרגישים קצת התנגדות, אבל כאילו זה קצת דביק, אבל כשאתם דוחפים קצת יותר ברצינות זה נפתח. מימיקס, מימיקס everywhere. מה? מימיקס everywhere. לא, לא כל כך דביק. חבל, חוס אחרי מימיקס, אמרת אולי יחסכו לנו את הזה. החדר כניסה המבואה הגדולה עם כל הדלתות נראה כרגיל, חוץ מזה שדלת או שתיים פתוחות קצת, ולא נראה כאילו ניקו פה כבר כמה זמן. טוב, עולים למעלה במדרגות או מחפשים לראות אם יש מישהו בקבלה? זהו, בדרך כלל כל מה שיש פה זה מדרגות לולניות כלפי מעלה ודלת כמעט כל שני מטר בקיר. בוא נתחיל לחפש. כמה תלתות כבר יכולות להיות? שנייה, רגע. אנחנו לא הולכים לרדת, נכון? מה? מה? אנחנו לא הולכים לרדת היום למטה. אולי לא, אולי כן. למה לא? יכול להיות שנסיים את כל הסידורים היום מהר, וכבר נוכל להתחיל בירידה למטה. אני צריך להטיל היום contingency, ואני צריך שאתה תטיל 5th level spell בשביל ה-contingency הזה. בסדר, בכל מקרה אין בעיה, אני לא אומר שנרד היום להילחם בו. שוב, אנחנו כמובן לא נילחם בו היום, אבל אנחנו כבר יכולים להתחיל לרדת היום אם נסיים את הסידורים בעיר. כמו שאני רואה כאן, המצב די דחוף. אחת הדלתות נפתחת, אתם שומעים את החריקן כשאחת הדלתות נפתחת קצת, ויוצאת משם מישהי יחסית גדולה. אני חושב שהיא יחסית אליכם גבוהה בשני ראשים בממוצע. רחבה כמעט, כן, רחבה פחות או יותר כמו רגנר, לא גמדה, נראית כמו איזה בת אדם או חצי אורקית, והיא לבושה בבגדי עבודה אבל סינר אור כבד ורציני עם כל מיני כיסים ותקומות לתלות דברים. נראה כאילו חצי מהראש שלה מלא בפיח, והיא בדיוק מנגבת את הידיים שלה בסמרטוט כלשהי, והיא יוצרת, עוברת המשקוף, מסתכלת עליכם. אוי, מה אתם רוצים? מי אתם? איפה בלק? עם בלק סטאפ וממפיס. הם פה? אני ממפר? כן. אני חושב שהוא במשרד שלה, בלק סטאפ לא נמצאת היום. אוקיי, איזה מהתחלות היום זה המשרד שלה? יש יותר מדי. תמיד בלבלת. זאת אני חושבת, היא מצביעה על הדלת שפחות ארבע דלתות שמאלה מאיפה שהיא עשה. אפשר לשאול איפה היא? לא כאן. זה הבנתי. אין לך את הלוז שלה? למה שלי את הלוז שלה? לממפר יש. מה שאתה קוראים לך? אתה רוצה שם אקראי, תן לי רגע. אני רוצה שם אקראי. אתה רוצה שם אקראי. כן, סליחה. שם אקראי, אוי, איזה שם מעניין זה. אני רוצה שם אקראי. איזה שם מעניין זה שם אקראי? למה ההורים שלך קראו לך שם אקראי? רגע... הם לא חשבו על שם יותר טוב! אתם יכולים לקרוא לי רונקה. רונקה? כן. נייס נים. אוקיי, רונקה, מה תפקידך? אני אחת מאלו שעובדות עם היצורים. או, אתם הבאתם את הבהיר! קול, זה אנחנו! נכון! וואו, חמוד. נכון? מתק. אולי נצטרך את עזרתך. האמת היא שאולי נצטרך את עזרתך. מצאתי עוד יצור, אבל בסוף הסתבר שהוא היה לא... נשמור את השם הזה. מה? רגע, איך אמרנו קוראים לו עוד פעם? רונקה. רונקה? רונקה. האמת, באתי להביא לפה עוד יצור, אבל אז גילינו שזה היה נום שעשו לו פולימורף, אז... תן לו להישאר נום. אוקיי. כאילו, טרו פולימורף, הגרסה המחורית. אתם אמורים לעזור בפינוי? רגע, מפנים את כל העיר? את הרוב. פחות אנחנו מפנים מה שאפשר. לא, אנחנו... פלנטר שהשתגע די זרק אותנו מהמבוך, אז באנו לעשות סידורים לפני שאנחנו חוזרים למטה. אז אני מסתכלת עליכם כזה... אוקיי, בהצלחה! כן, אני אמיצה, זה לא כל כך חכם להילחם עם פלנטרים, שתדעי רק. רגע, אני מפספס פשוט את הבדיחה פה אולי. אני אאמין לכם.
אני מסתכל מאחוריי, יש איתי נחש מעופף עם כנפיים סלסטיאל. את יודעת שאנחנו האבירים החופשיים. אוקיי. חשבתי שאתם עובדים בשביל ויירה. כן, ברור שאנחנו עובדים, אבל כל קבוצת הרפתקנים צריכה שם. חוץ מזה, את רואה את סוריאל כאן, אני אומר, אני מסכם, הוא גם סלסטיאל שבא ועוזר לנו. את יודעת, זה לא כל כך מופרך לחשוב שיש כל מיני סלסטיאל שמסתובבים כאן במישור הזה. או, יש לכם נחש מחונף. זה לא שיש לנו אותו, הוא ישות עצמאית בפני עצמו. היא ניגשת אליו ומשקיעה יותר בלנקות את יד ימין שלה, שתהיה כמה שפחות מלאה בפיח, ואז היא שמה לה, הוא קצת מסתכל עליה פאזלד כשהיא מתקרבת, אבל לא נרתע ממנה, ואז היא פשוט שמה לה את היד, ומתחילה ככה להעביר עליו את היד, ונראה שהיא מהר מאוד מוצאת איזשהו אזור, והוא כזה... הוא כמובן לא חיית מחמד, אני רק אציין איזה, הוא יצור... סוריאל, תגיד משהו. נעים, יותר שמאלה. כן, הוא יצור שמימי, ש... היי, לבל סלסטיאל. גם יצורים שמימיים צריכים זומת לב, אל תגיד, אל תחשבו שלא. או, כמובן, לא ניסים לטעון אחרת, אנחנו רק טוענים ש... את יודעת, הוא אינו פשוט חיה כמו שאולי יצריך לטפל, אני מניח, ברוב הבעלי חיים שלך. אז את מתבקש להראות את מלוא הכבוד. היא עוצרת לרגע, ואז מסתכלת לו על הכנף השמאלית, תופסת את הכנף, מרימה אותה קצת, ואז מוציאה משהו בערך חתיכת עץ קצרה מאוד, בערך ככה אורך. זה הרי מה הדברים האלה, היא פשוט משליחה את זה מאחורי הגב. הוא כזה, אוו, זה מה שהציג לי. איך זה קרה בכלל? אתם יודעים, מסתובבים במישורים, דברים כאלה נתפסים מדי פעם. לא מצליחים לנקות תמיד כל הלכלוך. מתאר לעצמי. טוב, בכל מקרה אני מניח שאם בלקסטף לא כאן, אנחנו נמשיך עם הסידורים שלנו כמה שיותר. לא, נלך לדבר עם ממפר. יש לו ידע. אוקיי. ממפר יודע דברים. אוקיי, בהצלחה, היא ניגשת לדלת השנייה משמאל מאיפה שנכנסה, פותחת אותה, מסתכלת פנימה, מאחורי זה אתם רואים משהו שנראה כמו מסדרון ארוך מלא בעמודי שיש, כזה. נופ, סוגרת את זה, פותחת את הדלת שמיד משמאלה, ומשם אפשר מתחילים להריח ריחות נעימים כזה. אפשר ללכת לבוא מאוד בקרות, מאוד בקלות. ביי! היא נכנסת וסוגרת אחרי הדלת. אנחנו נמצא אותך! שנצטרך עזרה עם החיות. אנחנו נחפש... טוב, בוא נתחיל לחפש את ממפר, יש כאן רק כמה מאות דלתות. בוא נחפש באזור שהיא אמרה שזה כאן... היא אמרה הדלת הרביעית או משהו. משמאל, כן. הדלת הרביעית, משמאל. כשאתם פותחים את הדלת הזאת, אז יש... נפתח לחדר מבואה שאתם כבר רגילים לראות של מעבר לו למשרד של ויירה. שלום! יש פה שולחן קבלה ויש מקומות לשבת ולחכות, אבל אין פה אף אחד. הדלת הכפולה הגדולה בצד השני של החדר הזה, פתוחה קצת. בוא ניכנס, ושום שנכנסת ופותחת את הדלת השנייה. אולי כדי שנדפוק קודם לפני שניכנס? לא, זה בסדר. ויירה! אז שיר פותחת את הדלת ככה בזהירות, ואתם רואים נום יושב על כיסא גבוה מהצד שלכם של השולחן הגדול, עובד בקדחדנות על משהו שם, והכובע שלו בצד, ואז... אברוס צועק, ויירה, הוא כזה, ומסתכל עליכם, שחקתם. כן, מה קורה פה? בדיוק סלסטיאל זרק אותנו מהמבוך ואנחנו תקועים פה לפני שאנחנו יורדים למטה? לאט יותר. מה? פלנטר זרק אותנו מהמבוך, אז מה קורה פה? מה קרה בשבועיים האחרונים? וואו, זה ייקח הרבה זמן להסביר. אז זוכרים מה קרה ב... אני לא בטח רוצה שנגיד לכם את זה. בפרקים הקודמים? היא אמרה לא להדאיג אתכם.
היא אמרה לא להדאיג אותי. כן, כי יש לכם מספיק להתעסק שם למטה המבוך, שלא תתעסקו עם הצרות שיש לנו פה כרגע. יותר חשוב. תגיד, על ההר זה טווילוס? אה, פאק. כן. כן. טוב, אני לא אמרתי לכם את זה, אתם אמרתם את זה. כן, טוב, בוא נסיים מהר עם המבוך ולחזור לחסל אותו, או שאתה רוצה לחסל אותו עכשיו? אני חושב שהעדיפות היא המבוך, אם ניסו להחזיר את זה. המלאך יותר בעייתי, כן, אנחנו... כן, טוב. שדים תמיד אפשר לצוד, למזלנו הוא לא בורח לשום מקום. אז אני לא אמור להגיד לכם מה קורה, אבל זה בסדר אם אני לא אגיד לכם שוויירה הייתה או מנהלת את בית הספר כל הזמן הזה. If you know what I mean. כן, נראה לי. לא. היא פה מנהלת את בית הספר הזה כל הזמן הזה? היא הייתה מנהלת את הבית ספר ועכשיו היא לא מנהלת את הבית ספר. לא, אני חושב שהוא מתכוון שהיא כן, והוא לא יכול להגיד לנו את זה, שזה מה שהיא עושה. בכל מקרה, זה לא מאוד קריטי. אני מבין שרעידות האדמה החמירו? זה כבר איזה שבוע ומשהו, לא רעידות אדמה, פשוט כל ההר מנסה כאילו לצאת מהאדמה. זה נהיה גרוע מיום ליום, לכן התחלנו לפנות העיר. תגיד, יש לכם עדיין מלאי של מגילות ושיקויים שאפשר לקנות מכם לפני שאנחנו ממשיכים לרדת? אני חושב שכן. אוקיי, סבבה. האם יש לכם משהו כמו ניפוץ זכוכית מגילה לשעת חירום, מגילה רמת 9? אולי? אוקיי, האם נוכל להסתייע בזה? יש משהו במבוך שידידנו אוברוס כאן חושב שהוא יכול לעזור לנו, אבל הוא צריך בשביל זה מגילה רמת 9? אפשר לבדוק. אוקיי, אנחנו נשמח אם תוכלו לבדוק. זה משהו שיכול להיות קריטי להצלת העיר ולניקוי המבוך. תנו לי רגע, והוא כזה מסתובב חזרה לשולחן וככה מעביר כמה דפים, אני יודע שהוא כותב פה משהו ואז מעביר עוד כמה דפים וכותב שם ומחזיר וכותב עוד משהו והוא מתעסק עם זה דקה ארוכה ואז הוא בוחן את מעשי ידיו. אני חושב שזה יספיק לזמן הקרוב. הוא מניח את חזרה בכסת וקופץ מהכיסא, תופס את הכובע שלו ובואו נראה מה אפשר לעשות. אוקיי. הוא מוביל אתכם חזרה למבואה הראשונה והולך אל הדלת שרונקה ניסתה פעם ראשונה ונכנס פנימה. כשאתם נכנסים פנימה באמת יש היכל, מסדרון ארוך של עמודי שיש, אבל בין כל שני עמודים יש פשוט מסדרונות נפתחים לכל מיני כיוונים ו... זה כמו הארכיון, הספרייה, יש פה ספרים ומגילות לכל מיני כיוונים ולמען האמת, יותר מחצי כבר לא פה אבל עדיין נשאר די הרבה. אז מה אתם צריכים? אוקיי, אברוס? כל 9 level wizard spell במגילה. כמגילה אתה לא צריך משהו מיוחד עם abjuration, conjuration, לא? אוקיי. אני לא יודע מה... נופ. שטות שלכם קוסמים. לא היה... קטגוריות? לפתיחה של הדבר הזה? אוקיי, אני לא יודע בזה, בגלל זה אני שואל אותך. עכשיו אני גרמתי לו להיות בספק, אז הוא יכול לחפש ברישומים. כמובן שאני אחפש ברישומים. לא, דיברתי לאלון, אבל אני מסתובב שגם אתה. אני לא יודע אם אני יכול לסמוך על זה שזה עובד. יש רק דרך אחת לגלות, ידידי. זה ברגע האמת. הרגע? במאני טיים, יש כאלה שיגידו הזהבים אומרים בזהב טיים. זהב טיים? כן, יש כאלה אומרים מאני טיים, אצלנו זה הזהב טיים. או זמן הזהב, תלוי איך אתה רוצה. גולדן טיים. זה גולדן טיים, יס. זה זמן המוזהב. יאה.
643, ניצחנו. אני חושב שזה אולי... לא עשיתי את החשבון נכון, רגע. אין סיכוי. לא, זה כנראה לא נכון, שנייה. 633, נייס. רן מגלגל בטבלאות שלו שנדפקו כנראה. אני חושב שעשיתי זה אחד יותר מדי. 454. זה מספר טוב. או וואו. יש פה לחש נפלא. מה? וורטקס ראפ. לא, אני בדיוק קורא על הלחשים. חבל, זה לא שאנחנו באמת נשתמש בו לקרב, אנחנו פשוט נשתמש בו כדי לפתוח את הכספת. הוא יהיה חסר תועלת. נא, להסתכל על לחשים לאיזה... איזה מגילה שווה לקנות לשיר. אולי... אוקיי. מה אתם מבקשים בדיוק? אברוס? טוב, אברוס לא עש, אז אני אגיד. קסם רמה 9. כל אחד יעבוד? של קוסם. כן, של קוסם יכול להטיל, כל אחד. זה בדרך כלל של אשפים, הם אלה שכמו כותבים את המגילות. רק מה שאנחנו מתעסקים איתו פה. אז אני רוצה שמישהו יגלגל 50 קוף 10. אנחנו סומכים רק על שחר. לא, לא, איזה עליי. זה המשימה של אלון, הוא צריך לגלגל. עם 47. What does it mean? זה לא מרגיש ציון טוב. לא, זה לא ציון טוב. לא. אם הכי הרבה זה 500, והחצי זה 250, זה פחות מחצי. אז הוא מנסה ככה, הוא עובר במהירות על הוא הולך קדימה, פונה בערך בשלישי, פונה עוד איזושהי ימין אחרי מדף נוסף, ובסוף עוצר מול כמה מדפים מלאים מגילות, פשוט עובר עליהם מהר. אני רואה פה טלקינזיס, טלפאטיק בונד, יש פה פאס וול, אני לא רואה משהו מדרגת שיעית. אולי אתה צריך עזרה בחיפוש, תנסה לחפש עוד קצת, מאוד חשוב, אני אתקרב אליו ואני... אגע לו בכתף ואני אגיד מורדין יעזור לך, חפש שוב. ואני אסתכל גם על החבר שלידי סוריאל, שבטח לא נשאר לו עוד הרבה זמן. האם אתה מצליח לראות אם הראייה שלך כאן מגילה רמה 9? אולי תוכל לעזור לו בחיפושים. אתה רוצה שבמקום שמלא ספרים קסומים ומגילות קסם אני אנסה לפתוח את החושים שלי לקסם? אני מאמין בך. You can do it, צוריאל. הוא סוגר את העיניים לשנייה ואז פותח אותם והן פשוט זוהרות באור לבן וככה מסתכל מסביב. כן, הכל פה קסום. אבל האם אתה יכול לזהות מה הכי קסום כאן? לא, יש פה יותר מדי. תנסה, צוריאל, אתה לא... You don't apply yourself. תתאמץ. גורל העולם תלוי בזה. או לפחות Waterdeep. הוא מתנדף. הוא מתנדף? נגמר הזמן. היי, לא סיימנו כאן. אתם יודעים, אני לא בטוח שנגמרה לנו השעה. אני חושב שהוא פשוט בחר להיעלם. אני חושב שעברו עד 59 דקות ו-54 שניות. פשוט נדאג לך שש שניות. כן, תגיד, אז ממפר, יש אולי מגילות של Freedom of Movement שיעזרו לנו בקרב? מגילות של Freedom of Movement, גלגל 50 קוף 10. Freedom of Movement זה 4. 50 ו-10. אז כזה Freedom of Movement, והוא פשוט כזה תופס אחד. ואז מוציא עוד אחת. רק שתיים? טוב, שתיים יכול לעזור. כמה אנחנו צריכים להחזיר לך על זה? מכיוון שאנחנו כרגע
סוג של, נגיד מחירת חיסול, חצי המחיר, 1400. אוקיי. בסדר. וזה של קוסמים או של כהנים המגילה? זה לא באמת משנה. But you either can use it or you can't. אוקיי. אז סבבה. אלף. אלף כמה? אירן, תחזור. 2800 לשניהם. 2800, אוקיי, סבבה. אין בעיה. הנה, שנייה, נוציא את זה מהבור. הנה, כך. אני פשוט נניח את זה פה על הרצפה, כי זה כבד. הוא מוריד את הכובע שלו ומושיט. אוקיי. מגניב. ואז פשוט שפכת את זה פנימה, ואת רואה שזה קצת משפיע על המשקל, אבל אז הוא כזה דוחף את היד פנימה, ובבירור דוחף אותה קצת מעבר לגודל של הכובע, וכאילו מסדר משהו, ואז מחזיר. ושם את זה על הראש. שמת שם את התיקים האלה עם, עם החור הגדול, עם המקום הגדול? זה אפקט דומה. אוקיי. ותגיד, ושיקויים יש לכם גם? כמו שיקויי ריפוי ושיקויים של, של חוסר פגיעות? Invulnerability? Potion of Invulnerability. ו-Potions of Healing כללי, נראה איזה רמה ניקח לפי מה שיש. זה לא כאן, אז צריכים אולי עוד משהו? מגילות? מישהו? משהו? האם יש לך רעיון איפה אולי נוכל למצוא מגילה כזאת של רמת 9 של מישהו שיהיה מוכן לתת לנו? כי אני לא חושב שיש לנו מספיק כסף לקנות אחת כזאת. יש סיכוי שיש פה איפשהו, אז פשוט צריך להשקיע קצת זמן לחפש. שוב, כנראה שלא יותר מדי סביר, כי אנחנו עדיין מתעסקים פה עם תלמידים. או שלוויירה יש איפשהו שהיא לא אמרה לי. או אם אתם ממש ממש רוצים... אני אקרא לסוורוס. אולי אתם ממש ממש רוצים למאגר הפרטי של סילברהנד. או מאגר הפרטי, כאילו לשאול את סילברהנד ממש. אולי יש לי. אוקיי, אז אנחנו נשאיר כאן את סוורוס, שיוכל לעזור לך בחיפושים. או לחפש לעצמו. ולקרוא לך אחר כך. ולקרוא לנו גם. מי? סוורוס. בנוסף. You will meet him. אברוס. אתה תזהה אותו ברגע שתפגוש אותו. אברוס. מה? האם אנסין סרבנט יוכל לעזור עם זה? לא חושב שיש לו אינטליגנציה מספיק גבוהה לזה. מכיר את המונח דאם וייטר? פיין. אז הוא קצת חכם מזה. היה שווה לנסות. הוא יוכל למצוא לך מגילה. כלשהי. כן, בוא נלך לזה, אני אקרא לסוורוס. כן, רק בוא שנייה נראה. אנחנו צריכים בכללי שכל אחד מאיתנו יסחוב כמה הילינג או פושן בכללי. כן. שור. כי זה עוזר להקים אחד את השני אם צריך בלי ה... בלי לבזבז בלסות, כן. אוקיי, אין הבעיה. אפשר לקנות, אפשר לעבור בחנות הדרך. אז בוא נחליט דבר כזה, אתה מביא לכאן את סוורוס? סוורוס בדרך כבר, אנחנו הולכים לשיקויים, קדימה. כן, אוקיי, אז ערן, אברוס מביא את סוורוס יעזור כאן בחיפושים. אנחנו נקנה כמה שיקויים על הדרך, כמה זה עולה? אז הוא מוביל אתכם החוצה מההיכל הזה, נראה שהוא גם חושב לרגע, ואז הולך למרכז החדר, ואז משנה את הכיוון קצת לדלת שתיים שמאלה, והולך לשם, פותח את זה, אהה! ובפנים אתם רואים חדר מאוד מאוד בהיר, גם יחסית גדול, שמחולק לכל מיני חלקים, בחלק מסוים יש מין מחסן, בחלק אחר מיטות, סוג של רסטינג אריה, וגם החדר הזה, יש פה, למען פה יש פה איזה שני אנשים שאחד מסדר את המיטות ואורז מה שצריך ומקפל ושם דברים בצד, והשנייה עומדת מול הדלפק ומתקדם ככה נכנסת למאחורה, חוזרת עם כמה שיקויים, מניחה אותם על הדלפק, מסדרת אותם קצת ואורזת אותם. שלום, אנחנו רוצים בבקשה לקנות כמה שיקויי ריפוי ואולי כמה שיקויי וונרביליטי. אין וונרביליטי זה אפור. לא רק שיקויי וונרביליטי. אני רוצה לחטוף פי שתיים נזק. אתה שם את זה למישהו באוכל, אתה יודע, לפני שהקרב מתחיל. עובד נהדר.
ואז מאחוריכם צועק, מאמפר צועק, כן זה בסדר, אנחנו בכל מקרה צריך להיפטר מהדברים האלה. מעולה, זה התחילו להעביר לנו, יאללה חבר'ה. אז מה אתם רוצים בדיוק? ראשון? Invulnerability. שורה 513 אצלך ירד. כן כן, אני מסתכל על זה. איזה רן, שיר 50D10, יאללה, מהשחר. ואני אגיד לכם, מספר המטרה הוא 180. יפה. סיכוי טוב. כן? סיכוי טוב? כן, אני חושבת שראיתי משהו כזה. היא נכנסת מאחורה וחוזרת אחרי זה דקה עם... נהיה? אנחנו רוצים לקלוט כמה ערד, כן? שזה... אני מקווה שזה היה מובן. כן, אני מבין. מה שערן ציפה לו, שאנשים ישתמשו בשיקויים ומגילות. כן, היא יוצאת החוצה עם שיקוי שנראה כאילו עשוי גם מכחול וגם מוורוד בו זמנית, ושמתערבבים אחד לשני עם דבר מהבהבים בכסף. דמו לי את זה. אוקיי. כמה יש לך כאן? שניים. רק שניים? טוב, בסדר. אין מה לעשות. בסדר. בסדר? זה אחלה. 10 potion of healing. ניקח כבר greater healing? גם. אני רוצה שיהיה לנו כמות. גלגלו. לגרייטר... רגע... אני הייתי רוצה לטעון ערן שלו, זה לא צריך לגלגל, כי זה מוצר צריכה בסיסית. לא, היא... נראה מה יש. אפשר להגיד שזה פשוט DC נמוך. כן, DC נמוך. פייר? אוקיי. עכשיו אני מגלגל 291, ברור. לא מתי שאני צריך. רגע. וזה נראה כאילו היא צועדת פנימה, אתם עדיין רואים את הגב שלה מאחורי הדלת, מסתכלת שמאלה, ונראה כאילו מושיטה את הידיים עמוק לתוך איזשהו מדף, וחוזרת, מחבקת כמה שיקויים אדומים, אבל בקופסאות גדולות יותר, ומניחה אותם לשולחן. יש שם חמישה כאלה. גרייטר? חמישה שיקויים גרייטר? כן. מה הם רגילים? פושן אוף הילינג רגיל? כמה אתם רוצים? מה, ניקח 10? מבחינתי שכל אחד יסחוב 3, אז 9. אז אני מסתכל על 9? עוד אחד מספר מוזר. אוקיי. היא גם הולכת לרגע וחוזרת אחרי כמה שניות עם ממש שק קטן שהיא מניחה לידכם בזהירות. שמתי עוד אחד שם, כדי שיהיה עגול. טוב, בסדר. חבל, אני דווקא אוהב. שמעתי, לא שמעת פעם על הצוות? The Mighty Nine? לא. זה ספר טוב. מה עושה potion of resistance? בוא נבדל. אם את מביאה לנו אחד על חשבון הבית, על כך שאנחנו קונים בכמות, אנחנו מודים לך. טוב. בוא נראה, מה עוד פושן שאנחנו צריכים? מה אני בודק? אני מבדק... או לא, זה יקר מדי. פושן אוף מקסימום פאוור, אם יהיה, זה יוכל להיות מאוד יעיל על הוורוס. פושן אוף מקסימום פאוור, תזכיר לו מה הוא עושה. מקסימום דמג'? Four level spell or lower within one minute, instead of rolling dice. You can instead use the highest number כן. possible for each dice. זה הופך פיירבול לשימושי. כמו שהאברוס יעשה. זה רמה 4 ומטה לקסמים. במקום שאלון יגלגל פיירבול ויעשה 20 דמג' הוא יעשה 40. כן, 40 זה יוצא? 5D8? לא. זה 5D8 פיירבול? 6D8. אני אעשה 48 במקום 20. תראה איזה שינוי אדיר. אתם רוצים אחד כזה? לא, נראה לי שווה לתת לאברוס שיקוי אחד של מקסימום פאוור. שור, למה לא? זה היווח חדש, תנו לי רגע לבדוק, שמישהו יגר. סבבה. עוד 50D10 אני מניח? כן. או מישהו גלגל לפניי.
קיירו. קיירו, כן, משום מה כתוב כאן קיירו. מה אתה עושה פה? אתה מגלגל מהדף דמות הלא נכון? אני לא יודע. אני לא נראה לי? אני לא רואה אפילו את הדף דמות של קארו. אור, ברקטייר. למה אתה לא מתפנה עם היתומים? לא היה מקום באוטובוס. היא חוזרת עם שני שיקויים שנראים כמו ליקוויד מולאסס. טוב, אתה רוצה אחד כזה או שניים על רוס? אחד יספיק? שתיים, יאללה. ניין. טוב, אז יש לנו... למה זה מגלגל בתור חייר? בוא נראה. כן, זה עדיין עושה זה. אנחנו רוצים גם... איפה זה? או. ספיד פה, שנו ספיד או שאנחנו... כמו שזה לא כזה מועיל. אוקיי, טוב. מוזר, היה באג, אבל נראה לי הוא נעלם. אז זה כמה שזה יוצא כולם סך הכל. המחיר כאילו מחיר שוק. וואו. רגע, אבל הם מוכרים לכם את הכל בחצי מחיר. הכל בחצי מחיר, אז חלקי שתיים. מחירת חיסול. מעולה. רגע, פושן אוף ספיד, רגע, יש להם? פושן אוף ספיד, גלגל? תם סקרנות. לא נראה לי. זה עולה, אתה יודע כמה, זה עולה 35,000. האמת שמעניין אותי אם יש, אבל כנראה שלא נקנה. זה פשוט עושה הייסט הדבר הזה, נכון? אני חושב שזה מכפיל את המהירות שלך, לא הייסט. האם יש להם שיקוי של ליקוויד לק? You gain the effect of haste spell for one minute, no concentration. כן, זה שיקוי מאוד מאוד טוב ל... אם אתה... כאילו זה פשוט כזה, טוב, אני צריך עוד AC. אני חרש... אני תמיד אגרתי את הדברים האלה בסולסטה, הם כל כך שימושיים. וואו, אני לא ידעתי שיש את השיקוי הזה, תביאו לי אותו גם, מה זה? אני רוצה עוד AC ועוד אקשן, מה זה? אז... זה עוד AC ועוד אקשן וחינם בלי זה, מדהים. זהו, הדבר הזה יחסית נדיר, תנו לי רגע, היא חוזרת, היא הולכת, חוזרת חזרה עם בקבוק שהוא נראה כמו קרן, ו... ויש פשוט... שבריר קטן של קצת נוזל צהבהב בתחתית שלו. סטודנטים בני זונות. אז אין. אפשר לדבר ככה. הם כולם הלכו, זה בסדר. פושן אוף רזיסטן אין, נכון? איזה אתה רוצה? מה סביר שניתקל? רדיאנט? יש משהו רדיאנט? זהו, אז כזה במילים אחורה, מאפר אומר, אם אתם הולכים לכם במלאך, אז אולי רדיאנט? כן, למרות שאנחנו כן קונים את השיקוי של אינבונרביליטי, או... נכון, אבל אינבונרביליטי זה טוב, שאתה לא יודע מה הסיטואציה. פה אנחנו יודעים בדיוק מה הסיטואציה, וזה לרוב יהיה רדיאנט. אינבונרביליטי שותים כשפוגשים את אליסטר. אינבונרביליטי זה נגד אליסטר, זהו. אני רוצה ש... רגע, לדבר הזה, כמה יש באמת? פושן אוף רזיסטנס יש מלא אפשרויות. 10. רגע... אסיד, קולד, פייר, פורס, לייטנינג, נרוטיק. אוקיי, משום מה... שימושי, אבל לא שימושי. זהו, משום מה כשאני פותח את זה לחפש, אני כותב ותחיל לכתוב D&D, הוא משלים לי כבר לדמג' טייפס. אפשר לקנות לכל אחד 10 שיקויים כאלה, אחד מכל סוג. כמה זה עולה? צורה משעשת יותר זול מ-invulnerability. גלגלו 10 קוף 10. זה 280 לשיקוי. מי רוצה לגלגל? אני, יאללה. לקנות... כמה? כמה לגלגל? 10 עד 10? לקנות... 10 שיקויים של invulnerability, כל אחד לסוג נזק אחר, עולה בערך 1,000 זהב יותר זול מלקנות invulnerability. טוב. היום אנחנו לא מגלגלים טוב. אז... רדיאנט. אני מזכיר שלשיר ולאברוס יש רזיסטנס לרדיאנט.
זהו. לאברוס יש רזיסטנס רק לנקרוטיק. אה, רק נקרוטיק יש לאברוס? אז אוקיי, אז היא חוזרת עם סלסילה קטנה מלאה בשיקויים הצבעים שונים, יש שם אחד רדיאנט, שלושה נקרוטיק, אחד לייטנינג. אתה יכול לרשום את זה? טוב, יש לי זמן שאומר. שנייה רגע, שנייה רגע, רגע, אז אני ארשום. אז יש שם אחד רדיאנט, שלושה נקרוטיק, אחד לייטנינג, אחד פורס. רד, אני לא רושם כל כך מהר. תשלים את החיבורים. רד, נקרו, לייט. אחד פורס, אחד פייר, שני קולד ואחד אסד. פייר ושתיים קולד. ושתיים אסיד? אחד אסיד. אוקיי. אז שתיים קולד ושתיים פייר? אחד פייר. אחד פייר. זה מה שצלחתי למצוא. We'll take it all. אוקיי. כן, זה 280 לאחד, אני עוד, וחלקי 2, אני עוד מעט אחשב. כמה זה יוצא סך הכל? 1400. 1400 לשלם או 1400 שיקויים? 1400 לשיקויים. לשיקויים, כאילו לשיקויים האלה, סבבה. אני עוד רגע, כן, זה פשוט. באתי לקחת לי לאכול בזמן שאתם דברים. טוב, אז סיימנו עם השיקולים והמגילות. אם אתם רוצים עוד משהו, זה הזמן. יש סיכוי שתחזרו לפה פעם הבאה, לא יהיה כלום. מה זה, רגע? לא מעניין. קליימינג, פליינג, גסיאס פורם, ג'יינט סטרנד, גרוף, הילינג, הרואיזם? זה בטח כמו של הרואיזם פעיל אך ורק בזמן שיש לך טמפורי HP, והטמפ HP יורד ברגע, אז הוא לא שותה את זה. מה? לא, פה של הרואיזם פשוט נותן לך 1 מינט, אתה לא פרייטנד. תקרא אותו עד הסוף. בלס לכל עוד יש לך טמפ HP, זה לא משהו. בדיוק. כמו שנופיר רואיזם נשמע מדהים פה היום ונורא. קח טיפה טמפ HP, כל עוד הוא קיים אתה מקבל בונוס קטנצ'יק. תראה, אם קשה לפגוע בך... כן, לרגלר זה... אז הוא עורר? כן, עורר. זו הבעיה, עורר. אם הוא היה קומן, זה היה שווה את זה. אולי. טוב חבר'ה, בואו נתקדם, אני לא רוצה שכל המפלגות... בסדר, הוא אנקומן. בסדר. טוב, אני מוסיף לבור את מה שקנינו. טוב. אוקיי. אז מישהו צריך משהו נוסף או שנרד? כאילו, אני מניחה שלא נמצא פה שדרוגים לחפצים קסומים. רגע, לפני שנרד אמרנו שנלך לסילברהנד? לחפש את המגילה לאברוס? אוקיי, אמרתי שאתם יכולים לגשת לסילברהנד, אבל כנראה נורא נורא עסוקה. אז אלא אם כן זה... כנראה שצריכו סיבה ממש ממש טובה ולמצוא משהו מסוים המבוך כנראה לא יעשה את זה. אוקיי, אז אני מניח טוב, נראה מה נעשה. תראה, אנחנו גם ככה צריכים לרוץ במבוך, אז זה לא שבאמת יהיה לי יותר מדי זמן לטפל בדבר הזה. שלום, כתבת לעצמך את המקסימום פאוור, נכון? לא כתבתי את המקסימום פאוור. טוב, שתיים. ולאחרים אני כותב בבור. אבסולוט! רגע, אז מה אני רושם לעצמי מבחינת שיקויים? טו פושן אוף... את השיקויי ריפוי אחרי זה אני אשלח מה כל אחד עושה, תכתוב לעצמך את המקסימום פאוור בינתיים. סגור. אני בינתיים עושה רשימה. מי לוקח את השיקוי של ה... invulnerability ל-radiant? זה לא invulnerability ל-radiant. זה resistance. אוקיי. אז מה שאתם חושבים על זה, אני אסף סקת שירותים ששכחתי. אוקיי, אז אני אוסיף את זה.
שיקוי. כן, אתה גם לוקח לך נקרוטיק רזיסטנס. אוקיי. כל השלושה נקרוטיק רזיסטנס אתה לוקח. אתה היחיד שיכול להשתמש בזה. הבנתי, אוקיי. אז רגע, אני אוסיף. אוקיי, שכל אחד מכם ייקח, יוסיף לעצמו מגילה של Freedom of Movement, כי רק אתם יכולים להטיל את זה. רגע, למה אני לא רואה את הקונסיומבול נוחץ עד? Freedom of Movement, אני חושב שזה וויזרד וקלרק. כי אני יודע ש... די בטוח. צריך לכתוב לעצמך שלוש נקרוטיק ואחד רדיאנט. טוב, אז חמישה, אז שחר תוסיף לעצמך גם פושן אוף גרייטר אילינג, אני ואלון שלנו נוסיף לעצמך שניים. רגע, פושן אוף רדיאנט רזיסטנס. סבבה. אוקיי. פושן אוף פרידום אופמן. אחלה. מה עוד דיברנו? דיברנו על... Greater Healing. אתה צריך להוסיף לעצמך 2, שחר יוסיף לעצמו 1. רגע, מה יש לדבר הזה? וואי, יש לי קצת בעיה מוזרה עם הממשק. מה קרה? לא, סתם, אני מנסה להוסיף לעצמי את הפושנט הזה, אז אני כותב Radiant Resistant, ואז אני מוציא אותו, אני לוחץ עליו, ואז זה מראה לי אותו, אבל איך אני גורר אותו ל... פשוט משם תופס אותו וגורר. כן, זה Radiant Resistance. כן. הנה. טוב. ואז אלון, אתה תוסיף לעצמך את ה-4 הילינג הרגילים ואת ה-2 גרייטר, כדי שיש גם צורת ריפוי אחרת. ושחר עושים... 2 רגילים, 4 רגילים? 2 גרייטר ו-4 רגילים של הילינג, כן. אלא אם אתה יכול לכתוב לי בפרטים מה להוסיף, אז אני אוסיף את זה כבר על הדרך. סבבה. נקרא קצת נאבק עם הממשק הזה. הנה, ככה זה. יא. אז פתחה פשוט לגרור מהצ'אט עליך. רגע, מה הסיכוי שיש להם אויל אוף סלינטרנס? מהצ'אט, לגרור. או, נייס. אויל אוף סליפרינס? כן. גרגל עשר קופסו. כן, כי זה יהיה מדהים. היא מביאה לך ארבעה, מביאה לך ארבעה. זאת אומרת, זה לא נשאר הרבה, זה חביב, סוג של חביב הקהל. הרבה בדיחות מפגרות עושים, יש מהשטויות האלה. אוקיי. רגע, מה, איך אנחנו מוסיפים דברים פה לדמות? יש איזה משהו שפותחים ואז אתה יכול להוסיף? אוקיי, איך שאני עושה זה, זה... פשוט פותח את הדמות, ואז פשוט פותח את החיפוש המהיר, כותב מה אני רוצה, ומהרשימה אני פשוט גורר לדמות. איך עושים את החיפוש המהיר? אצלי זה control space, אני לא יודע איך זה מוגדר אצלכם. אבל בשביל לעזור לכם, אתם יכולים אפילו להגיד לי מה אתם צריכים. תניח שאני לא משנה את ההגדרות. תניח שאני לא משנה, הנה, greater... אז אם אתם רוצים greater, אז אני פשוט, אני אמצא אותו. הנה ראיתי, נייס, הצלחתי. Portion of greater healing, אני אגרור אותו לצ'אט, ואז אתם יכולים לגרור אותו משם. אחלה. ואת האויל אוף סליטרנס, אל תשכחו להוסיף לעצמכם, אני מוסיף לשיר 2, תוסיפו כל אחד אחד. רגע. אויל אוף סניפרס זה פרידום אוף מובמנט כשיש לך זמן להתכונן. כן. רגע. זה שיר, רגע, עושים עם זה בדיחות? זה כלי מדהים לקרב השמן הזה.
כן, וזה כלי נהדר לשים בכניסה של האחראי קומה שלך במגורים, ואז הם כשמציעים מחליקים על זה, ואז הם מחליקים על כל דבר. לא, את מורחת את זה על עצמך ושאת הולכת לקרב נגד יצורים שיוכלו לבלוע אותך או לתקוף אותך או להחזיק אותך. אני יודעת את זה, אני כבר פה בעסק הרבה זמן, אבל זה גם אחד מהדברים שמשתמשים בשביל בדיחות. כמה זמן בעסק? 7-8 שנים? טוב, רגע, ופושן אוף הילינג רן, אתה יכול להוסיף בבוא? כי אני אחפש. תגרור את זה מה... פושן אוף הילינג אני אשים בצ'אט, תגרור פשוט. הרן סאב. טוב, בדיוק שמצאתי את זה. זה ופושן אוף מקסימום סטרנד. מקסימום פאוור. בשביל מקסימום סטרנד אתה צריך סטורם ג'יינט. כן. מקסימום סטרנד. רגע. פתיחה פה רגע של שחר, עמד לי בפרצוף הצעילה כזה עם חיוך מול המסך, כאילו תמונה בפוסטר, בלי לזוז בכלל. מה? אין לי מושג. טוב. נראה לי שיש לנו הכל. מדהים, כמה בזבזנו על התענוג הזה? סך הכל באזור 11-12,000. אושן אוף סליפרנס. יפה, למה לא? כן, אל תשכח לשים לעצמך אויל אוף סליפרנס. אוספתי. אוקיי, קול. אז לסילבר הנד ומשם למבוך. כן, בוא נלך לסילבר הנד לנסה. אוקיי, בוא נעשה את מזלנו. תודה רבה על כל הציוד. כשאתם בדרך החוצה אז אתם שומעים אותה כזה אוספת את מה שלא לקחתם חזרה ומשיכה להרוס שיקויים ו... צועקת לזה שסידר את המיטות עכשיו. יאללה לי, עזוב את זה, בואו פה ונסיים עם זה כבר. וכשמאמפר סוגר את הדלת אתם רואים משהו שנראה כמו נער אלפי, חצי אלפי, לא בטוח, עם שיער בלונדיני כסוף, עיניים כסופות, פשוט כזה... נותן חיוך שובה לפני שהוא ניגש לכיוונכם, לפני שהוא ניגש לעזור לה, אז הדלת נסגרת. רגע, איך אמרת קוראים לך? אני רוצה לדעת אם אני אצטרך לפנות, למצוא אותך. מה אתה אומר לכם? אני לא בטוח שבכלל תהיה פה, אם תחזרו, אולי אפילו לא מחר. אנחנו, יש לנו דרכים להגיע ולצאת ממקומות מאוד מהר. אולי אם נצטרך אותך, אולי נופיע לידך מאוד קרוב. We are high level wizard. We are not predictable. מה, כולם מכירים את הטריק של סקראי טלפורט? כן, סקראי טלפורט זה מאוד קומנטי, אם אתה צריך למצוא מישהו. טוב, יאללה. אחרי זה אנחנו צריכים שעתיים למנוחה שרגנר יטיל על הטבעת את ה-level 5 של Cure Wounds. ואז אני אעשה אתון לטבעת והתלקוט של אינג'נסים. אוקיי. היינו יכולים לקרות בגילות של דף וורד, נכון? לא נורא. מה זה אומר? שהטבעת הזאת תמיד יהיה לה... זה דף וורד, לא, זה דף וורד לעשרה ימים פשוט. זה כמו דף וורד, זה... הקונטיניו שלו זה מתי שהוא יורד לאפס, הלחש מופעל. כן. מקבל 5d8 פלוס 4. לרגנר מעבר מציל את אברוס מהעתיד. כן. טיים טראבל. זה כזה נסתרות דרכי הנרגנר. I travel through time and space. אוקיי. איך קוראים לקוסמים האלה של הזמן? קרואנג'נט? קרומנג'נסי? משהו כזה? קרומונמנסרס.
קרונו משהו. אתם הולכים לטירה או לאחוזה שלה? אני מניח שהיא באחוזה, לא, בטירה שלה, so... הטירה זה מרכז ההנדלה. כן, אני מניח שהיא שם, כי זה אמצע היום. ביצוקה. כשאתם באים לטירה, היא שוממת. לא רואים אף אחד. אין שומר בכניסות, אין אנשים על על הקירות. נראה שאת המקום שבו נפלה חתיכת הר ושטחה חלק מהחומה, לא סימו לתקן אפילו. הטירה זה אחד המקומות שנפגעו יותר מהעלייה של ההר. היא די נשברה, כשחלק ממנה הוא באיזה 30 מעלות ועוד חלק ב-45. Oh, damn. טוב, אז לבית שלה? אולי היא עדיין כאן? אם אנחנו כבר כאן, אולי ניכנס לפחות נעביר. אפשר לפחות לעבור אם אנחנו כבר כאן, להיכנס, לעבור מהר, לראות. ספק שהיא נמצאת במקום כזה, אם אין אף אחד. תהיה בטוח שבאדם כמוה מגיע לאיפשהו, יש לו הרבה מאוד אנשים שנמצאים איתו. אוקיי. היינו רואים נוכחות כלשהי. ערן, ממפיר אמר שהוא לא אמור לספר לנו שבלקסטאף הייתה המורש, הייתה המנהלת של הבית ספר. לא, הוא אמר שהוא לא אמור לספר לכם כל מיני דברים שהיא אמרה לו לא לספר לכם, אבל הוא יכול לספר לכם שבזמן האחרון היא לא באמת הייתה שם כדי לנהל את הבית ספר. אחלה. זה מה שהוא יכול לספר לכם, זאת אומרת, הוא לא יכול לספר לכם דברים מסוימים, אבל הוא יכול לספר לכם למשל שבזמן האחרון היא לא הייתה בבלקסטאף טאוור בתפקידה כמנהלת בית הספר. זהו, זה הייתי די בטוח שזה זה, אבל הייתי צריך לוודא. סגור. אוהב, תתעלמו מפלנר אליי שבטאות נזרק לצ'אט. אוקיי. עוד פעם אתה מזמן אותו. אז יאללה, טוב. שנלך לאחוזה שלה? כן. אוקיי, האחוזה שלה... רגע, משהו פה עדיין מוזר לי. אוקיי. האחוזה שלה נמצאת בסי וורד. הייתם שם. והיא גם די מבוצרת. וכשאתם מגיעים לשם, רואים די הרבה שומרים. אולי אפילו יותר מבדרך כלל. בעוד החלק הדרומי של הסי וורד יש הרבה פחות תנועה וגם מצב יותר גרוע. בחלק הצפוני עדיין יש אנשים מסתובבים ובאמת נראה שהכפילו או שילשו את השמירה על, על האחוזה של האופן לורד. How do you approach? שלום. אנחנו הקבוצה שנשלחים... כן, שלחו אותנו שנשלחת למבוך, למטה. פשוט יצא שפלנטר שהשתגע די זרק אותנו ורצינו טיפה לראות אם אפשר להצטייד בחלק מהמגילות של הגבירה, לסחור חלק מהמגילות של הגבירה בשביל המשך המשימה והצלחתה. אז השומר בדלת אומר לכם, אני לא יודע מי אתם, אבל הגבירה לא זמינה כרגע וכל האמצעים שיש לה כרגע בשימוש. זאת אומרת, היא נמצאת כאן כרגע? גלגל פרסוויישן. או, נו, למה כל האנשים הלא שומעים לגלגלים פרסוויישן? לא, ערן בכוונה אומר לכל מישהו לא אני לגלגל פרסוויישן. לא, אני אומר כשמישהו אומר משהו והתשובה תלויה באיזשהו גלגול מסוים, כמו זה. אני כן אציג אבל את הטאג. אתה מציג את הטאג. אתה יודע מה, אז גלגל קוף 4.
נייס, עשיתי גיידנס לעצמי. לא, עשית שדרוג לעצמך, כי הוספת חפץ שימושי. נייס. משמעותי. רגע. הוא עשה את הגיידנס אפקט לעצמו. רגע, רגע, סורי. פשוט תלחץ על המשולש בצד למטה ואז רול. כן, שתיים. שתיים. אתה מראה לו את הטאג והוא כזה תופס אותו אולי בקצת יותר מדי אלימות, כזה אולי קצת משך את השרשרת סביבך, מסתכל עליו. אוקיי, זה נראה אמיתי מספיק. טוב, אני לא באמת מכיר אתכם, אבל הטאג הזה כנראה נותן לכם איזושהי סמכות. אני רק יכול להגיד לכם שהגבירה לא נמצאת כרגע, בגלל המצב החירום היא הועברה למקום שמור. הבנתי. בכל מקרה אני בטוח שיתנו לנו להיכנס מאחר שאנחנו הרפתקנים שנשלחים כאן למבוך האשף המטורף כדי להציל יותר מפני מה שקורה עכשיו, וכמו שאתה רואה המצב די חמור, אז אני חושב שבמקרה הזה אתה אמור לאשר לנו גישה חריגה למקום. אני מאשר גישה למי שהגבירה אומרת לי שמותר לאשר גישה. בכל מקרה אני לא צריך שעוד אנשים יסתובבו שם בפנים, יש מספיק צרות, ולמיטב ידיעתי מה שקורה עכשיו זה בגלל ההר וה... לא יודע מה שמו. אוקיי. זה השם של השטן. אני לא מאמין שזה קשור. אז האם תוכל ליצור את הקשר כדי לקבל את אישורה? מי להגיד שם מתקשר? אתה יכול להגיד ש... רגנר באטל הומר, שיר כואב ואברוס, באמת אני לא זוכר מה השם משפחה שלך. He never said. השם משפחה שלי מאוד ארוך. ואברוס. הקבוצה שנשלחה להר תחתית. אוקיי, אני אעביר את זה הלאה. מה אתם צריכים? אנחנו צריכים מגילה רמת 9 להשלמת המשימה. כל רגע מגילה רמת 9 של פוסם. לא משהו יותר מדי מסובך, רק לצאת לשוק לקנות אחת. לא, זה לא קורה לצאת לשוק לקנות אחת. בדיוק בגלל זה אנחנו צריכים את העזרה שלה. אהה, אוקיי. לא היינו באים לכאן אם זה לא, אם זה היה דבר שלא היינו צריכים אותך. אני גם לא זוכר שביקשתי את הסרקסטיות שלך, זה מאוד נחמד. זהו, אתם באתם להציל את העיר, אתם רק צריכים זה. כן, מה אתה חושב, שלהציל את העיר זה כאילו, טוב, בוא נלך לפארק, אולי אתה רוצה לראות להתעסק עם הפלנטר. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אברוס, זה לא... לא ביקשתם סרקסטיות, אבל קיבלתם אותה, on the house. אוקיי, אני מציע שבואו נרגיע קצת את הרוחות, כולנו כאן למען אותה מטרה, תוכל פשוט ליצור קשר עם הגבירה שלך, אדוני? כן, אני אעביר את המסר. אנחנו נמתין. כמה זמן זה לוקח בדרך כלל? יום, יומיים, אולי שלושה. אברוס, תשתמש בסנדינג. מה? תשתמש בסנדינג. כבר פגשת אותה, אתה יודע איך ליצור איתה קשר. זה בטוח ש... אני מאוד מקווה שאתה... לא, החלפתי את זה בקליף אוף וורדינג, כי היינו צריכים. טוב, בוא ניצור את הקשר מחר, מקסימום נעשה back and forth מהר מהמבוך. נגיד לה, לא, נגיד לה, כאילו אם צריך, שפשוט... תפנה לסב הרוס, הסב הרוס ישלח לסנדינג. אוקיי. אוקיי, אז... הנה, אז סב הרוס, תן לו את פרטי הקשר של סב הרוס, ש... אני נותן לו את פרטי הקשר של סב הרוס. תגיד לו, אם אתם לא יכולים להעביר לו הודעה, מתי הוא יכול לבוא לקבל תשובה? האם היא תוכל אבל לשלוח לסב הרוס סנדינג? יצא לה להכיר אותו? האמת שאני לא יודע, אבל לא משנה, אני לא חושב שהיא צריכה, היא לא תשלח סנדינג בעצמה, היא פשוט תגיד למישהו להגיד לי לשלוח הודעה. אז אנחנו נמצאים פה, השליח פה. הבנתי. אז כן, ומתי בכל מקרה, אם אתם לא יכולים להעביר את ההודעה לבחור, עדיף שהוא יגיע לפה כדי לאסוף את המידע? זה בגדול הוא בשם הצביעה עליו הרוסק. אז זה התאום שלו, זה סוג של תאום, אפשר להגיד. התאום שלו. תאום הזה לחלוטין. גם אם אתם אומרים לי שזה הוא, כנראה שאתי מאמין לכם. זה סימולקרו פשוט, אתה תבין, אתה תראה. איפה הוא נמצא, שאני יודע להעביר למי מה? מנר? כן, טרולס קול מנר. אתם קרים בבית הישן והרדוף.
לא, שמעתי שהם נפטרו מהרוחות שם מזמן. נו טוב. אגב, אני לא שמעתי, אגב, לא בדקנו איך הבית מחזיק. איך מה? איך הטרולסקול מנר מחזיק. אם אתם רוצים. אפשר רק להעיף מבט מלמעלה לפני שנחזור למבוך. כן, בוא נסתכל. רגע, אני צריך לרשום להתמיד דברים. הכל מעיט פתאום. סברוס מת. אגב, אני מניח שסקרול הוא כנראה נמצא עכשיו בחובות כבדים עם כל הביטוח רעידות אדמה שלו. אתה יודע שזה כל הכסף שלנו. למה הכסף שלנו קשור בזה? הכסף שלנו נמצא במניות. הוא השקע שם, הוא פשוט לקח לנו את הכסף והשקיע אותו בלפתוח את העסק. אני מציע שתמצאו עורך דין טוב. אדם, תרצו להתנתק מזה כמה שיותר מהר. לפני שזה תשקעו עם זה באדמה. בדיוק כמו הבניינים. תראה, אם לאף אחד אין כסף, so... דרך אגב, הרבה מהכסף שלנו שם, אז כאילו אם בית נקבר, גם הכסף שלנו. אני מקווה שהוא לפחות הגיש, אתם יודעים, פשיטת רגל. הפשיטת רגל אומר שרוב הכסף הולך לנושים. יש. כל ההגדרה הזאת של נושים זה ממש מוזר. בדרך חזרה דרומה אתם עוברים על טרולסקול מנר, וגם אתם רואים כמעט כל רגע נתון כשאתם מסתכלים לאנשהו אתם רואים גריפן ריידר. רובם פשוט מפקחים לראות שאנשים מסוגלים להתנייד ושאף אחד לא צריך הצלה כי נפל עליו בניין. הם שמים לב אליכם, אבל כשהם רואים שאתם לא באמת מנסים לעשות נזק, mostly harmless, אז הם מתעלמים מכם. אתם עפים מעל טרולסקול מנר, היא במצב טוב. זאת אומרת, ממש דרומית מעבר לרחוב ממנה יש את החממה. והזכוכיות שם סדוקות, חלקן שבורות. יש עוד כמה בניינים שם באזור עם נזקים. טרולסקול מנר נראית כאילו בנו אותה לפני שבוע. טוב, לפחות מצודה במצב טוב, אבל בואו נמהר בחזרה למבוך. המצב כאן מאוד מדאיג. טוב, כמו שניקח שעתיים לתלת לחש. שור, ניקח שעתיים שאני עושה הטיונמנט לטבעת, מטיל עליה Q1-5. מעביר את הטבעת לאברוס, שעושה לה טונמנט, מטיל לעצור. אני מגיש לאברוס את הטבעת, קורא הברך, לא. זה כבר סרמון, זה לחש אחר. זה נכון. אני נותן לאברוס את הטבעת, הנה, לא, סרמוני זה אחרי זה, דן. יכולים להשתמש בלחש הזה בקרב? זה תנאי מקדים לסרמוני. יכולים להשתמש בלחש הזה בקרב האחרון, זה נותן לך איזה בונוסים די רציניים. סרמוני, כן. כן. אני ראיתי פעם אחת ששתי דמויות שבאמת היו בקשר איתך השתמשו את הלחש. רגנר יבוא ויחתן אותי ואת שיר, ואז שנינו נקבל בונוס ל-AC וזה. הלחש הזה... אברוס, לא ידעתי שאתה ושיר נהיים רציניים כל כך. אבל אתה יודע שזה בעייתי, אברוס, זה די חוזה קובע מבחינה שדיאטי חותם עליה, אז... אז זה אומר שברגע שאתם עושים את זה, אברוס, אתם לנצח תישארו ביחד. האם אתה מוכן לכזאת מחויבות? קודם כל, שיר, בלי להעליב את שיר, היא לא חיה כמו אלף. או, אז אתה מבחינתך אומר, אוקיי, אז זה לא כזה נורא, אני אבזבז רק 100 שנה פה, או 50 שנה איתה, ואחר כך אני אהיה חופשי שוב, אה? כמה זמן אסים ארכאים? בני אדם. בני אדם רגילים. יפה, אז מה זה חיים של אדם לעומת אלף? כן, זה מגוחך. אברוס, אני לא אחתן אתכם, אלא אם כן אני מאמין שאתה באמת, יש בך אהבה אמיתית כלפי שירה, אני לא אעשה סתם... טקס שיהיה חטא בפני בני האדם ובפני האלים. טוב. אם תרצה את ברכתי,
ושאני ארוך את הטקס, זה יהיה לי לכבוד, אבל אני רוצה לראות כאן אהבה אמיתית. אוקיי, טוב, רגע ונעתיק. אגב, אני מציע אולי שתתחיל עם פרחים, או אולי במקרה של שיר משהו קצת פחות סטנדרטי. סכין. אבל זה רק אני. יכול להיות, כן, אני חושב שהיא מאוד בעניין של סכינים, אתה יודע. אבל עוד פעם, אני לא באמת כל כך מכיר אותה עד כדי כך טוב. אתה כנראה מכיר אותה יותר טוב. אבל שיהיה בהצלחה, ידידי. תסיימו כבר עם הלחשים שלכם בדי. או, שיר, כן, שיר, אנחנו בדיוק מתארגנים. אז שנצא? רגע שנייה. עברו שעתיים? כן. כן, כן, בוא נצא. זה ג'רני נוט, ואני רושם שהטלתי היום קונטינג'נסי. אני לא רושם שעתיים, יופי. פתחת היום קונטינג'נסי, ואתה לא רוצה לקחת עוד שעה כדי לעשות הטורנמנט חזרה לחפץ הרגיל שלך? כן, אני כנראה אקח עוד שעה. עוד שעה שלמה. ואז רגנר יכול לחזור לחפץ שהוא רוצה. הוא יכול לעשות את זה כבר קודם. בשעה הזאת שאני מחזיר, אז הוא כבר חוזר לחפץ. לא, הוא יכול להחזיר לטבעת אם הוא רוצה, כאילו. אם הוא רוצה לטבעת, אז ייקח עוד שעה. לא, הוא לא צריך לבטא... אוקיי, כדי... אם רגנר עושה טורנמנט לטבעת, אז פשוט הטורנמנט של אבור עושה ייגמר אוטומטית. ואם אבור עושה הטורנמנט לוקח לחפץ אחר, זה לא משנה, אז בכל מקרה תהיה רק שעה שלישית ולא רביעית. אוקיי. אז בדרך למבוך... תגידי, שיר. אני לא רוצה יותר מלחטט, אבל יש מישהו שמחכה לך שם בחוץ אחרי שההרפתקה הזאת תיגמר? יש לי את להקת הכלבים שלי. אוקיי, זה טוב שיהיה לך את מחמד. מה עם האציל? אני לא יודעת מה קורה איתו פה. הבנתי. מה... את יודעת, אני התחלתי לחשוב על זה, ו... מה לגבי את ואברוס? נראה שאתם מתייחסים, בסך הכל מסתדרים טוב. אה, הוא ממש זקן. את יודעת, יש כאלה שזה יותר מפריע להם או פחות מפריע להם מאחרים. מצד שני, הוא יחיה... גם אתה לא חיית מלא זמן עד עכשיו? אני חושב שרגנר הוא הכי זקן מבינינו. אוקיי, אתם יודעים, גיל זה דבר יחסי. ובכל מקרה, אני רק רוצה להגיד שאם גיל מגיע הרבה חוכמת חיים וניסיון, אז... את יודעת, לא תמיד חייב בהכרח שהיא... גיל יהיה כמובן זה, רגנר זה בסדר, אתה לא צריך למכור את עצמך עכשיו. אני לא מנסה למכור את עצמי. הכל טוב, אני בטוחה שתמצא מישהי, איזה גמדה נחמדה, אל תדאג. שיר, אנחנו מדברים עלייך, לא עליי, בבקשה אל תעבירי את הנושא. יש לו גמדה נחמדה שהוא רואה. אבריל. אברוס, אני מנסה לעזור לך, בוא לא נעביר עכשיו את הנושא אליי, רגנר כבר מתחיל להיות אדום. בסדר, רגנר, אל תדאג, אני אגיד משהו לנפגוש את הפעם. לא, את לא תגידי שום דבר, את שומעת אותי? שיר, אם את לא רוצה להיראות כמו שהמתכת שלי נראית ואחרי שאני מכה בה איזה 50 פעם עם הפטיש קרב שלי, את לא תגידי דבר וחצי דבר. אני חשב, זה נשמע כמו מחמאה, אתה די נפח טוב. תודה, אבל זה לא היה עניין, אני חושב שאת מודעת לזה. בכל מקרה, בואו נמשיך להעביר את המשך המסע בשתיקה. בשתיקה והרהור על גודל המשימה שלנו ועל כל המשמעות. טוב, אז נדבר, בינתיים נדלג על הפלנטה? נמשיך לרדת למקומה מתחתיו? אני פשוט, אני חושב שעד אני חושב שאנחנו כבר עוד מעט כבר ערב, עם כל הזמן שהעברנו, אני חושב שאנחנו יכולים לעצור ליד הפלנטר ולנוח. לא, איך לא צהריים, בינתיים אפשר לחסל את כל הדורגרדים. כן, אפשר לעשות את זה. לא רצינו לחסל את הדורגרים אחרי? אבל כן. זה לא משנה, רצינו לקחת את העזרה שלו. רצינו לקחת את העזרה שלו ולחסל אותם? ג'נסייד לפני, אחרי, מה זה משנה?
רצינו את העזרה שלו בלחסל אותם, כי חשבנו שהוא די שונא אותם. את חשבת, שיר, את חשבת את זה. אני לא חשבתי לרגע שפלנטר משוגע יסייע לנו בדבר וחצי דבר. כן, אבל פלנטר לא משוגע ככל הנראה, כמו שאתה רואה את הפלנטר, אם הם כל כך רעים, אז כנראה לא תהיה לו בעיה לחסל אותם. אגב, אני חושב שאולי כדאי בכל מקרה לחסל קודם כל את הפלנטר, כי לפי מה שהבנתי הוא כן משתמש בדורגרדים, ואני לא יודע אם לתקוף אותם אם הוא יחליט לבוא ולעזור להם דווקא. האמת היא שבאמת זה, הדורגרדים לא אמרו שהם ייתנו לנו משהו אם נחסל אותו? הם אמרו לנו. אז אולי, אז זה עוד סיבה להרוג אותו קודם, להרוג אותו כדי שהם ייתנו לנו את מה שהם רוצים. רצינו להרוג אותו כדי לקבל את הפרס. ואז... אז נחסל אותו. כן, אבל דורגרדים מתים גם ככה יכולים לתת לנו את הפרס, רק מהגופות שלהם. זה גם נכון, אבל חלק מהפרס היה שהם גם יראו לנו את הדרך לקומה הבאה, שהם אמרו שלא נמצא אותה לבד. עכשיו, אני לא חושב שלא נמצא אותה לבד, אבל זה יותר מהר אם הם יראו לנו. טוב, בסדר. אז בוא נחזור לשם לקומה. אוקיי. אדרן, אנחנו חוזרים לקומה. גלו פרספשן. פרספשן, אתה אומר. It's my very best ability. יופי. It is my very best ability too, what a coincidence. היי, קיבלתי החלפת ספרות לגלגול של אברוס. או, רגנר! שמת לב שכולנו 2-1? כולכם 2-1. מה זה 2-1? או, נכון, 1-2. ברור לו מנצחות. נכון. שנייה... זמן! או כל מי ששיחק שש בש, כולם יודעים שאחד ושתיים אלה ספרות הניצחון. מה? אין לאף אחד מושג על מה מדובר כאן. אתה לא יכול להגיע לאחד ושש בש. בשש ושתיים אחד אלה ספרות הניצחון של הצד השני. זה הגלגול הכי גרוע שיכול לצאת לך. תלוי סיטואציה. כמעט תמיד זה הכי גרוע. זה מקדם אותך הכי מעט על הלוח. אתם נכנסים לשער המפהק, והוא נראה כרגיל, יש פה קצת אנשים, המולת בר, ואתם באים להיכנס לתוך הרד שוב לתוך הבור, כשאתם קולטים שמשהו פה לא בסדר. וכשאתם עוצרים לרגע, מסתכלים, שיר ורגנר שמים לב לזה שאף אחד פה לא זז. והרעשי פאב פעיל זה כמו טראק שרץ ברקע. אברוס? כן. זה רק אני? שאף אחד כאן לא זז. אני פונה לבעלים. אתה רואה, כשאתה מסתכל על זה ליותר מרגע, אתה שם לב שדורמן פשוט עומד ככה. עם כוס ומגבת. אני בא אליו. נוגע בו. הוא מוצק, אבל הוא לא מגיב למה שאתה עושה. אוקיי. Detect magic? אתה עושה את זה בתור ריטואל? ספל או ריטואל? לא, ספל. אתה מטיל את הלחש, כל המקום פה זוהר מ-enchantment, כל האנשים ספציפית, אז שאתה ככה סורק מסביב, ואתה רואה בפינה הרחוקה, בדיוק מעבר לבור מהכניסה, בשולחן פינתי כזה, מה שנראה כמו מישהי יחסית צנומה, שיער בלונדיני כזה מגונדר, נראה כאילו לבושה קצת יותר מדי מפואר ממה שבדרך כלל מכניסים פה, לאדם שווים בני אדם, אבל שלושה גורילות. גם, הם זוהרים, היא לא. והיא כזה מסתכל על כיוונכם, יהו! אנחנו יודעים מי זאת? לא ממראה. ג'זירה?
עוברת את זה? כן. ניחוש אחד, קרוב, לא מספיק. היי, מה שלומך? ואני כאילו עם המטה כזה, רגנר, that's the worst part. מה? הליץ'. אתם נהנים מההצגה שלי? אני מוציא את הבטל המר, את המגן. או, אתם לא באמת רוצים לעשות את זה. מה בשם מורדין קורה כאן? שיר עושה לסאטל בנישמנט. סאטל ספל בנישמנט. רגע, ערן, מה בסוף אמרנו שהזה שלי, האייטם, שהדופל שרץ, פועל על הלחש שהטלתי איתו אותו? תזכיר לי? אני שולח לך את זה לצ'אט ברגע שאני אמצא את זה ברשימת האייטמים פה. Prepare yourself. רגע, אז מה איתו? Many use a meta magic option on a spell while you're holding or wearing the shard. You can momentarily curse one creature targeted by the spell, choose an ability score, disadvantage on ability check ו-saving throw for that ability. מהסוף הלחש הזה והלאה, אחרת זה שבור. מסוף הלחש הזה והלאה. אז רגע, אז תן לי לשנות את מה שאמרתי לך. אז פרנדס מחשיב אותה בתור טארגט? פרנדס מחשיב אותה בתור טארגט. אני שואל אותך. כן. אז בנישמנט אני לא יכול לעשות בתור אקשן אם אני שם את זה. אתה יודע מה? זה מאוד פשוט, שנייה. פיצ'רס, אונד הפילומן, שאומרת לה, היי, תראי, יש לי פה כלב, מזמנת אותו לידיו ועושה עליה סאטל בנישמנט. זה אקשן ובונוס אקשן. ואז היא מטילה בחיסרון נגד הבנישמנט. היא מטילה בחיסרון נגד בנישמנט. כי הכלב לידה. היי, תראי, כלב! היי, תראי, הכלב שלי, בנישמנט סאטל. כי אם הוא עומד ליד מה שרוצים, אז הוא נותן חיסרון להצלות. בדיוק. אוקיי, מה ה-DC? ה-DC? שנייה, אני אשלח את הצ'אט לספל, ואז תראה איזה כתוב. הצ'אט לספל אני אשלח, כן, כמובן. כן, את הצ'אט לספל, בבקשה. כך, הנה, הצ'אט, שלחתי אותו לספל. נייס. ה-DC הוא לא כתוב. DC 17. רגע. עד ששלחתי את הצ'אט לספל. כן, אולי בגלל זה הוא לא הראה את ה-DC. בדיוק. כי לא עשית את זה כמו שצריך. היי, סורי, אני מצטער. 6 ו-9. זה 7. זה 58. כי אנחנו לא רוצים להרוג אותה, כי אז היא תצא מהפלקטרי שלה. זו בעיה. זה קריזמה סייב. 17 אמרת. כן, בחיסרון. ואם יש לה יתרון, אז זה רגיל. זה היה ב-advantage, לא ב-disadvantage. זה עובד עלינו. זה התוצאה הראשונה בכל מקרה. אז, אתם רואים שהיא כזה flickers for a second, והיא כזה... רק אם נסכים לגרש אותי? כן. זה נורא לא נחמד. את יודעת, זה מקום שנראה לנו מתחת לרמתך, אז בסך הכל ניסינו לעשות לך טובה. אני רוצה ששיר תגלגל דקסטריטי. דקסטריטי צ'ק. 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 עשר. שנייה. תזכרו, הקריזמה סייב של איך שלא קוראים לה, ששכחתי כי כתבתי, למרות שכתבתי את השם ואין לי כוח לפתוח, בשמיים. ארטוריאק בשמיים. או, מצוין. זה די נראה כאילו זה מגיע משום מקום, לפחות בהחלט לא ציפיתם לזה, אבל היא עושה מין כזה, ומשמאלה אחד האנשים שכרגע עד עכשיו ישב כמו פסל, למרות היותו הר אדם, ישב כמו פסל, פשוט בתנועה אחת קם,
הפך לאולבר, הוריד לפה על שיר והוצמיד אותו לרצפה. וגוער בכם בתגובה. אני מסכים שהכנף של שיר לא יכול לעשות כלום חוץ מלתקוף את המטרה. ולכלב של שיר יש כמות hit points, נכון? נכון. כמה יש לו? 37 פלוס 5 טמפוררי. 37 פלוס 5 טמפוררי. אפשר לזרוק אותו, אפשר אפילו לזרוק את נמו על הלוח פה שתוכל לראות. אוברוס, אם יש זמן לעשות דיספל מג'יק זה הזמן. נימו כבר מת. כן, כן, צריך פשוט, זה לא מתעדכן אוטומטית כל פעם שהיא שולט אותו, זה מעדכן את ה... אז אתם רוצים לדבר כמו בני... כמו... טוב, אני מניחה שאתם בני אדם, או משהו דומה, ו... או ש... או שתרצו להילחם בכל מי שיושב פה. אני לא חושבת שיש פה בני אדם. או חלקם כן. הוא לא. אוקיי, קודם כל תורידי את האולבר משיר. אבל הוא נראה כאילו, אני כל כך נהנה מזה. את רצית לדבר, נכון? כן, היא הפריעה. ועכשיו היא לא מפריעה. היא לא מפריעה שוב. כי אני חושבת באת להרוג אותנו. מה? אני חושבת באת כאילו להרוג אותנו, אז... לא, אני... מכירה ב... some level of competency שאיתה אני מתמודדת פה, והקשתם עליי את החיים, אז חשבתי אולי לנסות זאת אומרת בואי נגיד סוג של אולטימטום. אם אתם מסוגלים להבחין בנושא הזה, אולי אתה מסוגל אם מצביע על אברוס. שנעלם. כן, אברוס נעלם לנו. הוא אכן היה דוב שוב שהפכתי לבן אדם. מאוד שימושי. ברגע שמתייחסים אליהם יפה, הם מחיות נהדרות. גם שני אלה. זה היה ג'יינט איגל. זה היה ג'יינט סנטפיד. אני חושבת שזה היה ורוק, אבל כל השאר, אבל, וככה, עושה את זה עוד כזה שלושה ארבעה, אבל כל השאר, באמת, פה מהמקום. ואם תתחילו פה משהו, אז זה עלול להיות קצת collateral damage, או שאני אשתמש בהם נגדכם. אפשר לזרוק inside check על זה? תגיד inside. אתה כן קולט שהיא עדיין כל כך בטוחה בעצמה ש... שבסוף היא תקבל מה שהיא רוצה. אוקיי, אבל אם היא משקרת אומרת האמת בנוגע לכל החיות שנמצאות כאן. זה מה שאתה קולט ממנו. הבנתי, אוקיי. אוקיי, אנחנו מקשיבים. אז אני רציתי את הפלקטרי שלי בחזרה. שוב, עניין של נוחות. I can build another one. זה פשוט לקח את הזמן, זה מתסכל. זאת אומרת, אתה בטח תור גם עד מבין אם אתה עבדת הרבה על משהו ואז לוקחים לך אותו. זאת אומרת, איך זה כנראה מרגיש? ואתם... שמתי לב שאתם לכן הצלחתם להתקדם הרבה בתוך המבוך והייתי... נאלצתי להזיז החוצה את העזרה הלא הוגנת שקיבלתם מחברתי לשעבר ג'זירה. אז הנה, ניסיתי לתת לכם תמריץ קטן. מתי פעם אחרונה ביקרתם בוואן רק דום? מה זה המקום הזה, רן? זה הקומה ה-18. לפני העוז והסינה. איפה שהכספת? הבנתי. אלון, אם אמרת משהו לא שמור. לא, די לא שמור. אלון לא שומע אותך. אתה לא מיוט פה, זה מה שאני בטוח. כן, אתה לא על מיוט, זה בעיה במיקרופון. והוא נעלם.
הוא כנראה יעשה ריס... הוא כנראה ינסה להתחבר מחדש. בכל מקרה, למ, שהיא רוצה לענות על זה? או שנחכה רגע לאלו? לא, אני לא רוצה כל כך לענות לפרקטוריה על שאלות, לראות אם תאפשר לאברוס לענות לו על שאלות. אברוס הוא השונא הראשי שלה. אז נחכה כמה רגעים. אם היה לנו עכשיו סנדינג. ובכן, את יכולה לסלק את הדבר השחור הזה, הוא מציק. מה? שיר? אלם? מה? אמרה, נשאלה אם את יכולה לפנות את הדבר השחור הזה כי הוא מציק. זהו, יעלם עוד איזה דקה, זה בסדר. בסדר. כן, הוא לא יכול לעשות לה נזק אני מניח, אבל הוא כן יכול להפיל אותה פרון. אתה רוצה שהוא יתקיף? אין לו ברירה אחרת, הוא תמיד מתקיף. אין לו ברירה, הוא פועל באופן אוטומטי. אז נגיד זה היה תורו אחרי האולבר, מה הוא עושה בדיוק? אין לו שום ברירה חוץ מלרדוף אחריה, עם דש אם הוא לא מגיע, או להתקיף. זה מה שהפיצ'ר אומר. אוקיי, מה ההתקפה שלו ואיזה סוג נזק הוא עושה? הנה. פירסינג לא רלוונטי, מה שרלוונטי זה ההפלה במקרה שהיא נכשלת בסטרנגת' סייב של DC 13, כן. שאני לא בטוח עדיין, שהיא יכולה. הוא עדיין צריך לפגוע, לא? הוא צריך לפגוע, לא לעשות נזק. אז כשהוא בא לנשוך אותה, אז המלטעות שלו נצרות איזה סנטימטר מבאמת לפגוע בבשר שלה. אתם רואים את באמת האשליה מהבהבת קצת, לרגע אתם רואים את הדמות האמיתית שלה, הילדה החיוורת לבושה צהוב עם הכנפיים, ואז זה חוזר, ואז היא פשוט so tedious, והיא תעשה את זה. Oh, damn. אז היא די סוג של נותנת לו לפה בחזרה ו... מה? זה קריטי עושה לו, לא זה עושה קריטי, לא משנה, פשוט נותן לו לפה אחת והוא מתנדף לרסיסי קור שחור ונעלם. אני לא יכול להעיף טוקן. אלא, אתה איתנו? אוקיי, בוא נראה. כן. לא יודע מה קרה, זה פתאום. המחשב שלי החליט להתחרפן שנייה. מוזר. טוב, רגע. זה הגלגול ממש טוב משני הכיוונים. טוב, אתם לא שומעים את זה, נכון? את מה? אזעקת שריפה. לא. אוקיי. האם הבניין שלך נשרף כרגע? לא, זה כנראה מישהו מכין טוסט. אוקיי, אז זה יכול לחכות לאחר כך. כן. אז לפני יומיים היינו שם? או שלושה? או מי יודע, אנחנו עולים ויורדים כל הזמן. המצלמה שלך לא עובדת, או שזהו? אני שנייה נותן למחשב זה, אז בגלל זה. אז הייתי מקרה עם חברתנו קרסטה. מי זו? קרסטה? כן, ארפדית. אז בטח שמתם לב שנוסף המקדש של טיר לרשימה שלה? זה הייתי אני. יכול להיות. אז... מכיוון שדי חיסלתם את הממלכה שלה, נתתי לה תמריץ לצאת לגבהים חדשים, בואי נגיד את זה ככה. ובגלל שאתם ספציפית עצבנתם אותי, אז
כיוונתי אותה בצורה יותר ספציפית. אוקיי. והיא מסתכלת, היא נותנת שריקה אחת קטנה והדובשוף מוריד את הרגל משיר. אז היא מתכופפת, מסתכלת להסתכל לשיר. חושבת שאולי כדאי שתבקרי את החברים שלך. אוקיי. עד אז. והיא מרימה את היד שמאל שלה. אתם רואים, יש לה טבעת, יש לה כמה טבעות, אבל אחת מאוד מאוד יוצאת תופן, כמו CGI לא במקום. זה נכון, כל השאר זה CGI וזה כן במקום. יש לה טבעת שהצד החיצוני שלה הוא גולגולת של שד עם קרניים ככה, יוצאות עודות כלפי המשך האצבע, והיא סוגרת את היד, נתראה, ומתנדפת. הבחורים שהיו איתה הם... הדובשוף חוזר להיות בחור גדול. הם פשוט עומדים שם בלי שום רצון. זאת אומרת, הם רואים שהם חיים, הם מקיימים תהליכים, הם נושמים, הם מסתכלים, אבל nothing going on up there. ופתאום, אחרי שהיה שקט, אחרי שהיא ביטלה את הרעש רקע, המקום חוזר לחיים שוב. שיר, כשאמרה חברים שלך, למי התכוונה את חושבת? יכול לקרוא לבחורים מהשלפל, אבל זה בסדר, גם אם הם מתים זה בכל טוב. הם פשוט ימשיכו להלאה. חוזרים הביתה. כן. עקרונית. כן, אז תחזרו הביתה אם הם מתים, זה בסדר, אפשר להמשיך. אוקיי. יש להם דברים שלנו, אבל לדעתי. יש להם ספרים וכאלה שלי. כן, יש להם את הספרים של מרדוק. אני צריך אותו. אנחנו נצטרך לטפל בסופו של דבר. כן, הבעיה שאנחנו... הסוחרים שאנחנו כאילו, שילמנו, ואף אחד לא תופס את המשימה, רואה הרפתקנים גרוע. ברמן. מישהו התעניין בלוח מודעות שתלינו כאן? במודעה שתלינו כאן? אולי, לא ראיתי, אף אחד לא אמר לי כלום לגבי זה. זאת אומרת, ראיתי כמה אנשים מתעניינים, אבל לא מספיק בשביל להגיד משהו. אולי תנסה לפרסם קצת את זה, אתה יודע, למרות שאין עכשיו הרבה אנשים כאן, אני מניח, בזמן האחרון, אז אני בספק אם מישהו... מה שיש זה מה שיש. אתה מלא בפינות חוכמה, אדוני. נעשה אתה לחיות כמה מאות שנים. אני די בטוח שאני אנסה לעשות את זה. בהצלחה. נגיד הרי לא בין איזה 200-300 גם? או לא 300, כן? הוא... רגע, אתה שואל את רגנר או את... או את דונן? לא, אני רק שואל בתור אלון. שואלת שחר. כן, אני די בטוח שרגנר יחסית זקן. הוא לא כזה זקן, הוא... לא חושב שהוא כזה זקן. לא, הוא 30 ו... ביחס לשנים של בני אדם הוא 30 ומשהו, 34. אבל בשנים, בוא תגיד לי אתה, כמה זה בשנים של גמד 35? סביר להניח שהוא מגרד את המאה. מהגנים. כן, אתה רואה, לא כזה זקן. אוקיי. לא, לא מאות שנים, לא עתיק. אה, לא נו. טוב, בסדר. אז כיוונה אותה לבחורים שלנו, איזה יופי. כן. בכל מקרה, בואו נמשיך. יש לנו סלסטיאל לגרש. כן, יש לנו פלנטר זה, ואז נתחיל לחסל פה בעיר הרבה אנשים. פאן! למה לחסל בעיר הרבה אנשים? כי אם היא הפכה אותם להרפדים, אז גם בלילה הבא הם יהפכו אנשים אחרים להרפדים, ובלילה אחריו הם יהפכו אנשים להרפדים. רגע, אבל... רגע,
בעיר כאן למעלה היא עשתה את זה? כן. כן, הם תקפו את החבר'ה שלנו, וכנראה היא הפכה חלק מהם להרפדים. אולי כדי שנודיע על זה בסנדינג ביום למחרת, או בתקופה הקרובה לסילבר הנד או לבלקסטף. בלקסטף עסוקה. לסילבר הנד. כולם עסוקים. כן. I wonder why. טוב, בוא נפרסם בלוח מודעות. אני לוקח מודעה, אני כותב... עד עכשיו זה לא עזר לנו, עבר עושים משימה שתלינו כאן כבר... לא, בסדר, אולי מישהו יתראה. טוב, רואה שתלינו כבר כמה שם. אני כותב מודעה לבוא לסאברוס, ואני אשלח לסאברוס הודעה. לא, אני אשלח איזה נער שליחות כזה עם פתק לסאברוס. לא צריך להשקיע באמת סנדינג בשביל זה. אין לך סנדינג, אמרת. נכון, לא צריך להשקיע סנדינג מחר. שיר, מה אברוס עושה עם הנער הזה? את לא חושבת שהוא מאוד צעיר? זאת אומרת שאין לו כסף כדי שישלח הודעה. כן, חגנר. It wasn't weird until you made it weird. כן. ערן, אז אני כותב מודעה של... מיד לבל, לא יודע, רמה 8 אמור להספיק. אוקיי, בהתחשב בזה שכנראה ייקח זמן לארגן משחקים אחרים, אני חושב, לפי דעתי הפתרון הכי טוב לזה, זה לתת את זה ליד המזל, לעשות כמה גלגולים על מה מספיקים להביא מתי, ומקסימום לשחק את זה אחר כך. מי זו הקבוצה הזאת יד המזל? אני לא מכיר אותה. הם סוג של הדודנים של יד, הם דודנים של יד הגורל, אבל זה שניהם שמות גרועים. טוב, בסדר. רגע שכולנו נמות מהמפגש הבא עם זה, אנחנו נהיה יד המזל. כי זה הדבר היחיד שיחזיק אותנו בפיינדר שלנו. יד המזל. רגע, צריכים אותנו במד מייג' אבל אמרו לנו לחסן הרפדים, זה יותר חשוב. טוב, בסדר. טוב, ככה יד המזל רצתה, כך זה יקרה. טוב, בסדר, יאללה, אז אנחנו... לא, אני אומרת שברגע שנמות, יד הגורל תמות בפאפיינדר, כי אנחנו נתקל במפלצת ברמה שלנו, והיא תשמיד אותנו, כמו המפלצת שלנו. לא, כשאנחנו, כשכולנו נהיה שם, המפלצת ברמה שלנו זה בסדר. מפלצת דרגה אחת גבוהה יותר, then we're dead. לא, אתה... אם היית שם, זה היה עוזר, אבל אתה לא מבין כמה הדבר, כמה צריך להיצמד לחוקים ולמצוא vulnerabilities לדבר הזה. היי, אחד הסיבות למה לקחת intimidating glare. Anyway, חזרה לנושא שלנו. כן, יאללה. חזרה לנושא שלנו. אני מפרסם הודעה. שולח שליח. 1000 גולד. וזה, יאללה. נייס. יאללה, יורדים למבוך. ויורדים למבוך. אוקיי, אתם יורדים למבוך, ו... שנייה, אני ארשום לעצמי את זה. Make a new note. Make a new note. לאסוף עוד... סאברוס הוא נותן הקווסט. כן. עוד קווסט שאף אחד לא יקבל. טק, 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 טק. דימה סאברוס. וואי, כמה דברים אני נותן... איזה נהדר זה סימולקרום, בחיי. לגמרי, הוא הסנג'ר שלך. כן, ממש זה כזה. אני צריך שאני אהיה בעיר, אבל אני גם צריך להיות במקום אחר. בום! או, ואני גם צריך לחפש מגילה. כן. כל הסנג'ריות שאברוס היה עושה ורוצה לעשות, משנה יותר את סאברוס. כן, חיים טובים, תאמין לי. אתם יורדים למטה לחדר הראשון של הקומה הראשונה, ואתם רואים איפה שהיה דבר ראשון, אתם שומעים קצת משהו שנשמע כמו עבודה, חפירה, דפיקה מרחוק. איפה שאתם נכנסתם קודם, על הקיר, איפה שהיה כתוב פחדנים, עכשיו כתוב גם, כאילו מישהו חרץ עם סכין משונן בקיר, אבל זה נראה כאילו השאיר סימני מית'ריל מאחוריו. כתוב, מוכנים להישפט? טוב, נראה שמחכים לנו כאן.
בנוסף, יש לו שליטה על הקיר הזה, אני לא חושב שיש לו שליטה על כל המבוך, אני חושב שהוא יכול פשוט לשגר מי שרוצה מהמבוך אליו, אבל אולי יש לו שליטה על הדברים שנמצאים בחדר שלו ודברים שהוא מעביר מהחדר שלו לכאן. מה אתם חושבים? אני חושב שיש לו גישה למבוך כולו. אז אתה חושב שהוא יכול לשגר אותנו אליו ברגע שהוא יחליט? לא. אני חושב אבל שיש לו איזשהו... יש לו סיי כלשהו במה שקורה פה. עד כמה הכוח שלו אתה חושב מוגבל? באמת שאני לא יודע. זה נורא. מטריד. כן, זה מאוד מפחיד. אני לא אמרתי מפריד, אמרתי מטריד, זה שני דברים שונים. אני לא פוחד, אברוס. אני לא פוחד כמו כאילו... רועד, משקשק, חושש. רגנר. אני מנסה לעזור לך למצוא מילים. If you die, I will very very be sad. I will miss your joke. הום. אל תדאג, אני די בטוח... טוב, אני לא אשרוד אולי כמוך, אבל... טוב, אני מקווה שזה יקרה עוד הרבה מאוד זמן. גם אני. טוב, בואו נמשיך. יאללה. אוקיי, מתחילים לרדת. אנחנו רוצים לנוח בקומה שלו, או לא בקומה שלו? אני הייתי שמח לנוח אולי לא בקומה שלו. אני מתכוון, זה היה יכול להיות טוב לעשות את ההכנה בחדר לפני החדר שלו כשנגיע, אבל עכשיו אני קצת יותר דואג. הוא יבוא יגיד לנו, תבואו להישפט. בדיוק, בדיוק. עכשיו זה יכול להיות... חיקוי מעולה, אבל עושה את זה יותר טוב בעצמי. חזר. בכל מקרה... בכל מקרה, אני רואה הייתי שמח לעשות את זה אולי בקומה אחת לפני זה, ואז ישר לרוץ. קומה אחת לפני אנחנו לא יכולים. מדוע? רודפים אחרינו בקומה אחת לפני. או, זה נכון. רגע, אבל אנחנו יכולים לעשות את הדלת של ה... לוקח דקה, הם יתפסו אותנו בדקה הזאת. הבנתי, ואם נעשה את האחוזה באותה קומה שלו? עם יד איך שנעבור? יכול להיות, אני לא יודע. אז אולי ננסה לעשות את זה. יש לנו דרך להשתגר לקומה שלו, חוץ מהדלת שלידו? מה רשימת השערים שלך אומרת לך? רגע, הדלת שלידו, אנחנו יודעים איך השער שלידו, אנחנו יודעים איך לעבור אליו? דרכו? כן. לחסף שתי שדים. אז אולי נעשה את זה. זהו, זה הרעיון, ככה נעשה את זה. תראה, אברוס, זה התוכנית שאני מציע. אנחנו נעשה מחנה ליד השער שלידו. יום למחרת אנחנו נעשה את כל ההכנות שלנו. אתה יודע. כל ההכנות, אני לא אפרט עכשיו, אני אפרט יותר באחוזה אם נרצה, אי אפשר לדעת. אוזניים בכותל כאן. כן. אבל נעשה את כל ההכנות שלנו באחוזה. ואז כשנצא, נהרוג את שני השדים האלה, זה יהיה מאוד קל, ואז ישר נוכל... פאנישמנט יכול לעבוד טוב, אם יהיה לך פאנישמנט. אוקיי, יודע מה, יש לך את הפרייבט סנקטום הזה, נכון? אתה יכול לעשות את זה רגע? זה ייקח דקה. אוקיי. שור. אתה מטיל? נמצא פינה, ואני אטיל פרייבט סנקטום. זה דורש ממך משהו, או שזה לך? יש לך דקות לחלב. זה 10 דקות הטלה, זה לא ריטואל. זה לא ריטואל? לא. אתם רוצים לעשות את זה? שור? כן. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו שאנחנו בפרייבט סנקטום, אוקיי, אז ככה. כמו שאמרתי, אנחנו נחנה ליד השער הזה, נעשה את כל ההכנות. כשנהיה מוכנים, אני אזמן עוד פעם את שני הסלסטיאל, הירו פיסט, אתם תהיו מוכנים, ואז להילחם בשני השדים האלה לא יהיה בעיה, וברגע שנסיים אותם, נוכל ישר לעבור דרך הפורטל ולהגיע ישירות אליו, זה יחסוך לנו המון זמן. אוקיי. ואולי נוכל אפילו להפתיע אותו ככה. כמה זמן החבר'ה שלך מחזיקים? שעה ודקות של קרב, אבל אני מניח שהדקות יהיה בסדר גמור לשני קרבות, במיוחד עם... זה שתי קרבות רצו. רצופים, ככה שזה קצת זה, אבל אוקיי. תראה, אם אנחנו מצליחים לעשות פאנשמנט... זה שהם רצופים זה דווקא טוב, כי זה אומר כמה פחות זמן שהם יהיו איתנו, אז פחות זמן לשלם על זה.
נכון. אוקיי. וברגע שננצח אותם, פשוט נוכל לעבור כולנו דרך הפורטל. זה לפגוע, לתת איזה גונג כזה כן, לתת מכה מאוד חזקה לאחד מהקריסטלים או משהו כזה שיש שם באזור, לפי מה שאני זוכר נכון. אתם נקטעים לי, אני שפה מידה שם. אתה גם נקטע לנו. אתה זה שנקטע לנו, האינטרנט שלך הוא הבעייתי. כן, אני יודע. אני לא יודע למה, זה כאילו היה פשוט עלייה ממש חדה בצריכת מידע, ואז כאילו זה ממש... כאילו זה ממש דפק לי זה, כאילו. עכשיו הייתי צריך ממש להוריד מלא דברים, למרות שלא הוספתי. הורדתי כל מיני תוכנות שסתם פעלו לי ברקע, אבל כאילו הם לא הפרו... אלא, מה שמעת? החברים שלי יכולים להישאר למשך שעה וכמה דקות. אוקיי. שמעת את הקטע עם זה שאנחנו נעשה את המחנה ליד השער שמוביל אליו? כן. מעולה. אז זהו, זה התוכנית בגדול. נעשה מחנה, כשנסיים עם המחנה ביום למחרת בבוקר, כשנכין את כל נעשה את כל ההכנות, נהרוג מהר את השני שדים האלה, אם הם יופיעו, ואז נעבור כולנו ישר בפורטל ישירות לחדר שלו. יש? כן. אוקיי, אז יאללה. לפורטל! האם אתם קיימים? סתם שאלה, רגע. ערן, הרי הדרך לפתוח את השער היא סיסמה כלשהי, נכון? כן. סיסמה מוזיקלית כלשהי, אם כבר לפי מה שהבנו. אנחנו לא יכולים לשחזר את הצליל הזה איכשהו? לא יודע. אז הקשבנו, לא? אנחנו יכולים לנסות. רגע, איך אתה יודע מה הצליל שצריך? אני יודע שצריך צליל, אבל שמענו את הצליל הזה פעם אחת. האם שמענו אותו? כן, שפתחנו את השער הזה פעם אחת. היצור הזה אמר משהו בלה בלה בלה, ואז עשה איזה צליל, ואז אתה עשית איזה מכה וזה נפתח. איזה קנטריפים יש לך? האם יש לך את הקנטריפ שעושה צליל? נראה לי פרזנטיישן יכול לעשות את זה, או השני, או הטרמטולוג'י, משהו... יש לי סמול של טרמטולוג'י. תבדוק את הקנטריפים שלך, אחד מהקנטריפים אני זוכר יכול גם לעשות איזשהו רעש. אני רוצה שמי שהוא, או מי שרוצה, יגלגל אינטליג'נס. לא, why not? מישהו או כל מי שרוצה? כן. כשאנשים שומע את השיר, היא שמע את השיר, את המוזיקה, לא יודע, את זמזום, איך לקרוא לזה? לפי מה שזוכר, אני לא בטוח, אבל... שיר רוצה לעשות את זה או שלא? היי, תנסה. למה לא? מת לה להפסיד. כן, ואם זה כישלון, תשתמש בסורסרי פוינט. זרקת אינטליג'נס? כן, אינטליג'נס. אני לא יודע אם זה זרק או לא, אני לא קיבלתי אפילו רע של קוביות. אני לא רואה. לא זרק. אני אעשה F5. אתה אמור לראות את זה בצ'אט. כן, אני אעשה... דרך אגב, יש לי מגילה של טרמולוג'י. תבדוק אם טרמטולוג'י עושה את מחקי רעשים. סאומטרג'י? כן. אני זוכר שאחד מהקנטריפים עושה את זה, אבל אני לא זוכר בדיוק. סיילנט אימג', מיינור אימג', נראה לי. לא, יש אבל גם קנטריפ שיכול לעשות את זה, אני חושב. מיינורים, זה נראה לי קסם, זה לא רמה אחת? סאומטרג' יכול לגרום לרעשים פשוטים. האם זה רעש נחשב רעש פשוט? אני רק אחכה לראות אם יש תוצאה של שיר או שלא. ברמת העיקרון, אני אעדיף להשתמש ב-Major Image וליצור את זה. Minor Illusion. זה אחד רמה שלוש, מאשר... Minor Illusion. מאשר שכולנו נלחם ונבזבז משאבים. If you create a sound... זהו, אז כשאתם חוזרים ככה אחורה של היה איזשהו קול, מה שהוא עשה איזשהו צליל, היה איזשהו הד, ועד השער נפתח, וכששיר וגנר מנסים להיזכר בזה, כל מה שהם זוכרים, כל מה שהם מצליחים להיזכר זה פשוט צלילים אקראיים מהדהדים להם בראש, אבל אברוס זוכר שמה שבאמת גרם לזה, זה כשהרגתם את אחד השדים, הייתה לו צעקת מוות, ואז זה הדהד כזה, כמו תיבת תהודה בכבישים, ואז השער נפתח. אוקיי. סבבה, אז אני יכול לעשות מייג'ר אימג'. רגע, אין לך מיינור אילוז'ן? לא.
לשיר יש. או, אז קודם כל ששיר תנסה. כן, תנסה להזכיר את הצליל בקשר המחשבתי, ואז אני אנסה לך את זה. אני אנסה להעביר את הצליל בקשר המחשבתי. קלקל פרפורמנס. או, דאם. The DC is very fucking high. של מי? פרפורמנס של מי? של אברוס. מן הסתם. פרפורמנס? כבלייטסינגר, I am good. 22, רגע, אני יכול לתת לו גיידנס על זה? Just in case? לא, כבר לא. אוקיי. אז הוא כזה, הוא כבר מנסה להיזכר ומנסה לעלות את זה ולשדר את זה, ואתם שומעים משהו שנשמע פחות או יותר not entirely unlike. אוקיי. שירה, תנסה ממש לחכות את זה עם minor illusion. ברגע שאני אהיה שם, מן הסתם. אה, כן. לא, תנסי עכשיו. לא, אנחנו לא רוצים לפתוח את השער לפני שהוא... עכשיו מול אבובוס, אנחנו לא שם עדיין. כן, אבל בוא נעשה את זה, לפחות באחוזה, היא לא צריכה לנסות את זה ממש עכשיו ב... כן, לא כרגע, אבל... אני אכין מייג'ר אימג' בשביל... מחר אני אכין מייג'ר אימג' בשביל לעשות את ה... אני בכל מקרה אמרתי שירתי שיש בסורסרי פוינט כדי לגלגל מחדש אם זה לא יעבור, אז... בכל מקרה אגלגל את האינטליג'נס שוב, כי אמרתי כבר מראש. גם, זה פחות, את פחות יותר מסכימה, זה נשמע הגיוני מה שהוא אמר, זה it corresponds to what you remember. אוקיי. אוקיי, אז בוא נגיע לפורטל. ערן, אנחנו מגיעים בשלום לפורטל. יש סיבה שתעצרו בדרך? לא. לא שאנחנו יודעים לפחות. רגע. את זה אני חושב אין לכם. אבל אתם כן יודעים על זה, אז אתם כן יודעים על פורטל מדרגה מקומה 12 שמאפשר לכם כמעט לדלג על הכל. נייס. זה עם האיקס האדום. מה? אז זה עם האיקס האדום? אז זה שיורים במשוחץ? אני חושב שכן. מעל בור הפודינג ישר עם איקס אדום. כן. מוביל לקומה 12. כן. זה. טוב, אז נלך לשם, ננוח, אני אחליף קסמים, נהיה מוכנים. רגע, רגע, לפני שהולכים לנוח. שיר, עכשיו שאנחנו בתוך האחוזה, תנסי לעשות את זה עם מיינור אימג'. אתם מגיעים לשם, מתמקמים מול השאר, פותחים את האחוזה ונכנסים פנימה. כן. אוקיי. אוקיי, עכשיו שיר, תנסי לעשות את זה עם מיינור אימג' אחרי שסוגרים את הדלת. אגב, אפשר לעשות פרייבט סנקטום גם בתוך המקום הזה. זה ממד אחר, כאילו... רק אם רוצים להיות אקסטרה סייף. זה לא מזיק. זה לא מזיק, אני אעשה פרייבט סקטום גם בתוך האחוזה. ערן, אתה רוצה לחוץ שוב על הסטאונבורד ששיר... אני רוצה שתגלגל פרפורמנס. לא, לא, לא. זה ספל קאסטינג. ספל קאסטינג או פרפורמנס? ספל קאסטינג. איי, למה לא פרפורמנס? זה איך אותו דבר, אבל לא? לא, פרפורמנס זה פלוס, זה עם הפלוס פרופישנסי, ספל קאסטינג זה לא. אתה מבין? זה 24 אם זה היה פרפורמנס. עכשיו כשהיא עושה את הכל, זה באמת נשמע... זה נשמע לאברוס נכון. זה מפעיל את הזיכרון של רגנר... Yeah, it was that. אוקיי, אני לא חושב שאתה צריך להכין את המייג'ור אימג' למחר. אני אכין את המייג'ור אימג' ליתר ביטחון. טוב, נראה לי לראות אם אני אפשר גם עושה את זה עם הגרון שלי, ושיר כזה מכינה את הכל שלה. ותנסה גם. ממש לא קרוב. זה נשמע כמו תולעת שנחנקת למוות. כן, לא, לא, שיר. אל תעשי את זה. דרך אגב, אני רוצה, רגנר, לא, האמת שאני לא צריך את רגנר. לא צריך את רגנר. לא צריך את רגנר. אני אטיל גליף אוף וורדינג כדי, וקח מרגנר 200 דיימונד דאסט. ידעתי שצריך את רגנר. צריך גם את זה. זה קליף אוף וורדינג, ואני מחדש לנו את ה... אוקיי, אני אוריד שני דיימונד דאסט. כן. עכשיו יש לי רק 23.
קנינו מספיק כדי ש... כן, כן, אני יודע, אני יודע. אוקיי, מעולה. אז יאללה, לילה טוב חברים, מחכה לנו יום קרבי בוודאי למחר. אנחנו רוצים לדבר על איך אנחנו רוצים לחסל אותו, או ש... אוקיי, אז אני מגיע עם השני... אתם יודעים, למעשה כמו התוכניות שהיו לנו כבר קודם, כן? אני מגיע עם שני הסלסטיאל, אתה מגיע עם ה... ואז אנחנו עושים סעודה בבוקר, אתם עושים את ההכנות שלכם, ואנחנו פשוט באים ומחסלים אותו. סאונד לייק א פלאן. אה? או. אני אתרכז בסלסטיאל, אז אני לא אוכל להטיל דברים של ריכוז, אבל... היי, אברוס, אולי תוכל לעשות את המיקרוגל עם שיר? אני לא יודע אם בעצם הרדיישן אולי לא יעבוד עליו, אבל... אולי ה... אין לי כבר את הכדור של השערה. אוקיי, אבל ה-Sickening Radiance שלך עושה גם Exhaustion, לא? או שזה רק אם זה עושה נזק? לא, אבל אתה חושב שזה יעשה, אבל אתה חושב שזה יפעל על מלאך? אני לא יודע, אם תצליחו איכשהו לתקוע אותו עם ה-Immovable Wall שלכם, מי יודע. אם לא תצליחו, אז... האמת אולי לא כדאי, כי אנחנו, כי אם אני מזמן את הסלסטיאל, אנחנו נרצה שהם ילחמו איתו בקרב קפאפ, מה שנקרא. ערן, נסמן לונג רסט בינתיים? לפני זה. כולם הולכים לישון? זהו, כן, שיר הולכת לבור. אוי, תגידו, כדאי לי להכין... לא... מה הקסם שאני רציתי להסתכל עליו? רמה 7? קונג'ר סלסטיאל. חשבתי על אולי גם המקדש, אבל לא, עדיף את קונג'ר סלסטיאל. כן, כולם הולכים לישון. איפה רגדר הולך לישון? אני מניח שיש לי כאן חדר באחוזה. חדר, זה... בטח יש גם איזשהו מקדש שם, מקום להתפלל. כן, כן, יש לך חדר מקדש. או, מעולה. אה, לא, יש לך נפחיה ובחדר שלך יש מקדש כזה. מעולה, מעולה. אז אני קצת אעבוד בנפחיה, ולפני שאני הולך לישון, אני כן אנסה לעשות ספאם לדיוויין אינטרוונשן ולהגיד, אורדין, אנא, תעזור לנו ותביא לנו כוחות לקראת מחר, ואם יש איזשהו חפץ שאתה יכול לתת לי שיכול לעזור לנו בקרב למחר, אז אני מבקש שתעביר אותו אליי. ובוא נשתמש בפיצ'ר הזה עד שהוא יצליח, כי רק ככה אפשר להשתמש בו. רגע, רגנר! טוב, תסיים רגע ואז אני זה. Do it! אוקיי. אז בוא נעשה זה. רגע, אני אמצא רק את היכולת, כי נעלמה לי. למה דיוויין אינטרוונשן מסומן לי כאילו השתמשתי בו? לא השתמשתי בו. אתה יכול פשוט לגלגל קוף 100, אנחנו מבינים שאתה צריך להוציא 13 ומטה? אני צריך, כן, 13 ומטה. לא בלסינג אוף דה פורג'? לא, זה לא היה זה. דיוויין אינטרוונשן. לא. דיוויין אינטרוונשן לך רצית להשתמש בו בתחילת הקרב. כן, טוב, אני אנסה גם מחר, זה הסיבה שאני עושה זה לפני שאני הולך לישון, אתה מבין? כי יש לי שתי ניסיונות. טוב, בסדר גמור, אז אני הולך לישון. אז אנחנו רואים את רגנר עובד קצת, עושה את הסידורי לילה שלו, מתרחץ, הולך לישון. אברוס? אברוס... אברוס יושב ללמוד קצת. כי יש איזה קסם שאני רוצה ללמוד, אז שזה הסוסים. אני לא זוכר למה רציתי את הסוסים. פנטום סטיד? פנטום סטיד, אני לא זוכר למה. כי הוא ריטשואל שימושי. יכול להיות, זה פשוט ריטשואל שימושי ורשמתי את זה כאילו פשוט כזה. וזה סתם מגניב ללכת לקרב כשאתה רוכב על פנטום סטיד. זה נכון. כן, תקשיב, אם הוא נפגע. אם הוא. אם הוא נפגע. אם הוא נפגע. נפגע. והרכב עליו. שוב. אם הוא נפגע, יש הגדרה של זמן שאחרי שהוא נפגע הוא נעלם אחריה, וכל הזמן הזה אתה עדיין יכול לרכוב עליו. כן. יש לך טיים לימט ספיד פשוט. אז אברוס יושב ולומד מתי הוא הולך לישון? לא הרבה אחרי.
כאילו לעבור סשן רק 4 שעות, אז... כן, אז ממתי עד מתי? באיזה שעה הלכנו לישון? משמונה והלאה, להחלטתך. אז משמונה, נגיד מתשע עד אחד הוא ישן, ואז הוא יעבוד קצת ב... אוקיי, ושיר? שיר תלך ראשון ישר על ההתחלה כדי לצפור כמה שיותר מנוחות קצרות בבוקר. איך היא הולכת לישון? איפה היא הולכת לישון? בבור, בתוך החדר שלה, בתוך האחוזה. בחדר, בתוך הבור. בבור שבתוך החדר, שבתוך האחוזה. אברוס, אולי תתני אחד מהלחשים שלך בנוסף, שלא ידעו גם שאני. אין בעיה. הנה. כאילו פרייבט סקטום יש. או אתה גם יכול לתת טייני האט אם ממש בא לך, just for the echo. כן, תתני את הטייני האט. אני לא יכול לתת אבל מהטייני האט. נכון, אם הוא מוטיל טייני האט עכשיו בפנים. אז ששיר תשים את הבור שלה בחדר שינה שלך. לפני שאתה הולך לישון. סבבה. אז מה שאני חושב שקורה זה ששיר פותח את הבור אצלה בחדר, נכנסת פנימה כי שם יש את ההלו ומגין עליה מצפורים מעצבנים. ואברוס כשהוא קם או מתישהו כשהוא צריך הפסקה באמצע הוא הולך למטבח כדי להכין לעצמו, להרגין לעצמו איזה קוסטה ובדרך לשם או בדרך חזרה הוא עובר לראות שאנשים עדיין בסדר. רגנר ישן, אני מתאר לעצמי עם משהו שהוא כנראה life size פטיש של מורדין, life size pillow. ואז כשהוא עובר ליד החדר של שיר הוא כזה מסתכל פנימה וזה נראה כאילו מישהו שם מראה שבורה או זכוכית שבורה בכניסה לחדר של שיר. כשאתה מסתכל פנימה זה כאילו משהו שאמור להיות פה וזז פתאום מופיע בצד השני, אור לא נשבר כמו שצריך. התמונה שאולי תעליתם שם מעוותת. אוקיי. אני מנסה להדליק קצת יותר את האור בחדר של שיר. יש לזה דימר? יש לזה דימר? יש דימר, אני שואל. פשור! אז כזה, אתה עושה כזה ככה, והאור לאט לאט מתחזק, אני מניח שזה אור חם, ואתה רואה שזה סוג של תופעה ממוקדת, משהו סדר גודל של... בוא נגיד את זה שבכימיקנים. It's huge. והוא נמצא סוג של ליד מאחורי מעל הבור, ו... לא משנה איך מסתכלים על זה, זה כמו שאתה מסתכל על יהלום ואז לפי השבירה, זאת אומרת יש חושך, יש אור, דברים מוזרים, אז ככה זה נראה רק עם הרקע שמאחורי זה. גלגל פרספשן. תכלס, כולנו צריכים נראה לישון בתוך הבור הזה. או, מצוין. אתה קצת לרגע אתה מתמקד ואתה מסוגל לשים לב שהתופעה הזאת יש לה קצוות וזה נראה באמת כמו יצור ענק, ארבע רגליים, עוד זוג ידיים כנראה שעומדות לרצפה שמהן מה שכנראה כנפיים שמקופלות כרגע, וגם ראש חצי משונן, שאתה לא גם בטוח אם זה משונן בגלל הצורה שלו או בגלל השבירת אור, ולרגע אתה רואה פשוט מאמצע המציאות המוזרה הזאת הבזק של שתי עיניים לבנות. אני דופק על הדלת של רגנר שכמובן נמצאת ליד. אוקיי, okay, אני כרגיל תופס את הפטיש שלי שמונח ליד המיטה שלי, תופס את הפטיש, עושה סיבוב, קם, כן! אז גם אתה רואה את זה. אני, כן, אני כאילו, הדלת נפתחת ברגע שאתה אומר כן, ואני אומר, אברוס מסמן לך בשקט,
כאילו, תנועה כזאת של עיניים, ותראה, ותבוא. זהו, הוא מסתכל כזה, אתה ככה מציץ מעבר לצד של החדר, כאילו שלא יראו אותך יותר מדי, ואתה גם, אתה מסוגל להבחין שיש איזשהו משהו שם, שלא רק שובר את האור, אלא שובר את המציאות. אני לא יודע אם ראיתם את הטריילרים של הלבלייד, אבל זה ככה, זה פשוט כמו פסיכוזה של תפיסת מציאות שבורה. וזה באמת נראה כאילו איזשהו יצור שם עומד, לא זז, ובבירור שם לב אליכם. אוקיי, do you know, I see. הבנתי, אני כבר השתמשתי בדיוויין אינטרמסי כי באותו יום מתכנן שיהיה את הקרב. אני בטוח שלא השתמשת בו באותו יום. לא, השתמשנו כי תכננו שיהיה אותו קרב, זוכר? ואז יצאנו... כי השתמשת בו לפני הקרב, נכון. כן. כן. אוקיי. אוקיי, בכל מקרה, אז אני יוצא, אני מסתכל על זה. טוב, מה אני יודע על... ריליג'ן יעזור לי כאן לדעת מה זה היצור הזה? וואו, למה הוא נכנס? לאיזה קטגוריה? גלגל ארקנה? גלגל ארקנה או ריליג'ן הדיסי שונים. אני אהיה גלגל ארקנה, אני אנסה. כן, גלגל את ארקנה. אוקיי. You go, girl. שיר מגלגל את קונסטיטושן לשינה נעימה. מבחינת שיר כרגע שום דבר לא קורה, זאת אומרת, חוץ מ... הם אולי מתלחשים ביניהם, וחוץ מזה שקט. רגנר אולי שמע איזשהו סיפור פעם מבן דוד של חבר של מקורב של אחיין, על מישהו שכנראה אושפז בגלל בגלל שהוא ראה או תיאר או רק כי הוא התלונן על דבר כזה, הושפז בתור מישועים, מחלת נפש, ולא שוחרר מאז. מבחינת אברוס, אני חושב שאברוס אולי יותר קרוב לזה מבחינת איפה שהוא מגיע ועל מה הוא גדל. עשרים ושבע זה הרבה. פאקינג חוקר. זה גם משהו שמבחינת אברוס זה משהו ש... זה סיפור, זה אגדה, זה צ'יזבט, זה בד טיים סטורי שנועד לאיים על אנשים, אפילו על ילדים לא משתמשים כדי להפחיד, לא משתמשים בזה. It can only be one thing. This is a nightmare dragon. בואו אנחנו נסיים. Nightmare Dragon. וואו. Damn, son. סרטו לי דרגון. סרטו לי Nightmare. The son would be really helpful against a Nightmare Dragon. כן, אז... למה כולם נכנסים לי לאחוזה, God damn it? לחבר'ה, לאויב המושבע של שיר שעובד על סיוטים, יש עוד כמה דברים בארסנל, והם לא ממש אכפת, הם עוברים דרך הדרימינג, לא אכפת להם מממדים מקבילים. שוב, היכולת שלהם להשפיע פה בתוך האחוזה, או לכן להשפיע עליהם, מאוד מוגבלת, כמו שראיתם עם הדרים איטרס. אבל הם עדיין עוקבים. They are always watching. אברוס, אני חושב שכדי שכולנו נשען בבור. הבור הזה, זו הייתה ההחלטה הכי טובה בעולם. תקשיבו, אולי היית צריך לקנות אינסטנט פורטרס ולהטיל שם את ההולו. אני לא יודע איך זה יעבוד כשהוא קטן וגדל. אינסטנט פורטרס? צריך לבדוק את זה. כן, זה יכול להיות טוב, אבל זה גם... אבל יש לזה גם הגבלה, כשאתה... אינסטנט פורטרס לא אומר שאתה חייב... הרבה מאוד שטח פנוי מסוים. בשביל לפתוח אותו, אם אני זוכר נכון, אתה צריך שטח של 20 על 20 על 40. אוקיי, זה לא... ואברוס יכול להכין פשוט חדר שהוא 20 על 20 על 40 בתוך האחוזה שלו. כן, אבל זה אם אנחנו מסתמכים על זה, על ימים שבהם יש לו את הקסם הזה, שהוא לא מבזבז את הספלסלוט הזה.
כן, אבל גם ככה, אפשר למצוא מקומות במבוך שיש בהם 20 על 20 על 40. כן, כן, זה לא בשמיים. כן, לא בשמיים. לא תמיד, אבל לפעמים אפשר. אני יכול להגיד מקום אחד שאני יכול לחשוב עליו. הדרקון שנלחמנו בו היה לו חדר ענק. וכן, למרות שבתיאורים של שניהם, השאדו דרגון והנייטמר דרגון נשמעים מאוד דומים, בכוונה ניסיתי לעשות אותו קצת אחר, כדי שדו, this is not a shadow dragon, this is a nightmare dragon. כן, גם התיאורים היו קצת יותר... כן, אני לא זוכר על הנייטמר דרגון. כן, אם זה היה שאדו דרגון, הבוס יכול לומר, כן, זה גיר גרש היום שעושה טרור ביער הצפוני, כמובן. אבל לא, זה נייטמר דרגון. הדרקון שעושה סיוטים לילדים החל מ-1827. אני עדיין קורא את דרכי דרך ארקדיה, וכשראיתי את הדבר הזה אמרתי, אני חייב להכניס את זה פנימה. זה נשמע לחלוטין יצור שמתאים ללפים של שיר של... והיא שעכשיו המטרות של שיר הן רלוונטיות לאחרי המבוך, ואחרי המבוך אנחנו מסיימים. נראה... לא, למה? אחרי המבוך יש לנו כמה דברים לעשות, ואז אנחנו... כמו עם קריטיקל רול, זה שהקמפיין הראשי נגמר, זה לא אומר שאפשר לעשות עוד קצת וואן שוטס. בדיוק. זהו, זה דווקא טוב להשאיר כמה קצוות פתוחים בשביל לעשות וואן שוטים ככה. אוקיי, אז לילה טוב. להתראות. לילה טוב. ביי ביי. ביי, היום הוא לרן.